האם הרמטכ"ל לשעבר הרצי הלוי מסתיר מידע מהציבור הישראלי? ללא ספק, ללא אוקיי. ספק. אין לי ספק שמה שקורה וקצת יותר התפרסם סביב הרצי, סביב הרמטכ"ל היוצא, איפה הוא נמצא, העורכי דין שמקיפים, יחצנות, תחקירים, אין לי ספק שהוא משחזר את ההיסטוריה כמו שאומרים. אין לי ספק, אני ראיתי איך הוא ניהל את התחקירים. אגב, לא קרה לנו את זה מעולם בתולדות צה"ל, זה לא קרה. זה דבר היסטרי בעיניי, כי היו עיגולי פינות, היו מאבקי כוח, אני ראיתי תחקירים שטושטשו, באמת ראינו הכל. אבל אירוע מהסוג הזה, שיש לך את הטרגדיה הגדולה ביותר, הקשה ביותר, שיקח לנו עוד הרבה זמן להתאושש מהפצעים האלה, של השביעי באוקטובר, לקחת את התחקירים ולעשות את מה שהוא עשה, זה אירוע שלא מתאים לצבא בשום צורה, אבל אין מה לעשות, זה הצבא של היום, אנחנו רואים את הפצרית, ואת הפצרייה, ואת הרמטכ"ל הקודם והנוכחי, וכל מה שהיה סביבה. ולכן זה לא מפתיע, אותי בטח לא שראיתי את הצבא כבר בהתפרקות הזאת, בעיקר מלבנון השנייה, מ-2006, וזה רק הלך והידרדר. אז אין לי ספק שיש פה הכנה חזקה של התחקירים, אין לי ספק שרונן בר נוהג אותו דבר, ומה שהציבור נחשף זה קצה קצהו של הקרחון, ויש לי חשש די כבד שהעסק יעבור, לא תהיה ועדת חקירה. מה אתה אומר? כן, כי העם חצוי, אלה שאין להם שום אמון בוועדת חקירה הנקראת ממלכתית, אני נמנע עליהם, לא רוצה כזו, אבל אני גם מקורב להרבה הורים שכולים שרוצים את זה, כי לא מאמינים למשהו אחר, וחצי עם רוצה את ועדת חקירה שאני לא יודע כל כך איך לקרוא לה, כן. מפלגתית, פוליטית וזה, שבעצם מה שנתניהו הציע, חצי אופוזיציה, חצי קואליציה, ויכול להיות, אני לא פוסל לחלוטין את האפשרות, שזה ייתקע באמצע. אוקיי. יריבו, ינסו, יתנגחו, אלה לא יסכימו, אלה ילכו לפה, ובסוף זה. אני לא חושב שאפשר לכפות על הממשלה את הוועדת חקירה הממלכתית, ואני בטוח שלא יצביעו בעד, ולכן זה יכול ליפול. ועכשיו תיקח את התחקירים שכבר נהרסו, ונעשו בצורה זדונית ולא ישרה, ואנחנו לא יודעים בכלל מה קרה בשב"כ, כי הוצאה עוד איכשהו התחקירים יצאו, וזה שב"כ לא קיבלנו כלום. קיבלנו ממש איזה קצה קטן של כמה עמודים שהציבור ראה, ולא היה בהם כלום. אז אוקיי, אמרת פה המון דברים שאני רוצה להיכנס אליהם. קודם כל, אתה מדבר על שהרצי, לדעתך, עשה פה משהו פלילי. כן. אתה יכול להרחיב מה זה בדיוק, ואיך אנחנו לא יודעים מזה? פלילי זה, תראה, אני חושב שהרצי, מבחינתי, נאשם בשלושה דברים. הוא נאשם בראש ובראשונה בהפקרות, אני לא מוצא מילה אחרת, ועל הפקרות צריך לשלם בצבא, יש סעיף כזה, ויש עניין משפטי כזה, ועל האירועים של השביעי באוקטובר, הוא צריך לשלם בסעיף הזה של הפקרות, וההפקרות היא כפולה, היא גם החוסר מוכנות בבוקר, והיא גם השבת הארוכה והמתמשכת של הזעקות מהממ"דים, שלא הגיעו לזה, וכל מה שהתנהל שם. והוא צריך לשלם בעניין הזה מחיר כבד מאוד, זה לא יכול להיגמר בזה שאני לוקח אחריות והולך הביתה. זה לא עובד ככה. וזה הסעיף הראשון. ואגב, אני לא לוקח את זה בכלל, הכיוון הזה של היה צריך לדעת שיש מתקפה רחבה של החמאס. ממש לא כך. לא בגלל שלא היו סימנים מעידים, בגלל שישבתי על הכיסא הזה. ישבתי על הכיסא הזה מספיק, ואני יודע מה זה לחשוב בצורה של קונספציה, לטעות, זה, אבל יש בין ה-0 ל-1, בין השחור ללבן, יש מגוון צבעים. ובמגוון צבעים יש סעיף כוננות, יש להעיר את החיילים, יש לעשות את הצעדים שבעיניי מינימליים, גם אם אתה לא חושב, גם אם אתה חושב שזה יישוב אחד, או סיכוי לחדירה, ואתה גם לא יודע איפה, מהים, והיו, הערכת מצב כזאת הייתה,
לחומרה, והיא כתובה גם. הם לא יכולים להתחמק מזה. אם יגיע בית משפט כזה או אחר, יצטרכו לקחת, אז הם יגידו, אוקיי, יש סעיף אחד תרגיל, יש סעיף אחד מיסקלקולציה כזאת, ויש גם את האופציה המחמירה. אז הייתה אופציה מחמירה, למול האופציה המחמירה. האם עשית א', ב', ג'? לא, לכן הפקרות. וזה בתיקח אחרי זה את כל מה שאמרתי על השבת, שזה מוכר לכולם, כן. שלא לדבר על זה שהוא הפיל את כל התיק על החיילים למטה. מילו 5 על דג, ודרך כל מה שהיה שם באוגדת עזה, ובפיקוד דרום. אז זה סעיף אחד. סעיף שני הוא סעיף בגידה. ממש כך, בגידה. ואיתו שותף לאירוע הזה גם האדון רונן בר. למה בגידה? הבגידה לא הייתה ב7 באוקטובר. אני לא קונה את כל הקונספירציות האלה, וזה אני לא שם. יופי. אני לא חושב שאף אחד חלילה רצה למכור איזה מתינוק ועד אישה ועד זה, תמורת איזה רצון להפיל ממשלה או לחתור או לעשות, וגם לא רצה ולא התכוון ויצא לו משהו יותר גדול. לא, אני לא שם בשום קונספירציה באשר היא. ויש על זה כל כך הרבה רמיזות ולמה וזה. אבל איפה כן הייתה בגידה? הבגידה הייתה מהרגע שראש הממשלה התעקש לנצח את החמאס, רמטכ"ל, רונן בר, מרבית צוות המשא ומתן, יועמ"שית, פצ"רית, כולם עשו סדרת פעולות שתכליתה הייתה לחבל ברצון להכריע, לתפור תיקים, ואז התחילו כל הפרשיות למיניהם, ולעשות הכל על מנת שכולל התקשורת התגייסה לזה הכל. תחשוב, זה בא מלמטה, מלמטה כאילו מבחינת מתחת לממשלה, רמטכ"ל או שב"כ, מערכת משפטית ותקשורת, הפעילו לחץ כבד על מנת לחבל במטרה של המלחמה, שהיא ניצחון של חמאס, להיכנע לתנאים של החמאס לקבל את כל החטופים, כאילו שזה היה אפשרי, אפרופו המסמך של הבילד והכל, וזה חתירה תחת ממשלה בעת מלחמה, וזו בגידה. בגידה לכל דבר. לכן מבחינתי הפצ"רית היא בוגדת, והרצי הוא בוגד, ורונן בר הם בוגדים. הם בגדו בממשלה וחתרו תחתיה על מנת לעצור את גלגלי המלחמה, וכל מה שאנחנו ראינו, כל הפרשיות, אם תשים לב, איפשהו אביב 24, לתוך כל שנת 24, כל הפרשיות פתאום התפוצצו, וכל הלחץ, ולעצור את המלחמה, ועכשיו, וכל החטופים, והחמאס צודק, והחמאס מוכן לתת אותם, והכל. זה סעיף שני, סעיף בגידה. והסעיף השלישי זה כל מה שאמרנו על התחקירים. והתחקירים זה לא רק לטייח את התחקירים, זה לא רק להפיל למטה, זה לקחת אדם יקר, כמו אורן, תת-אלוף במילואים, אורן סלומון, ולהפיל עליו תיק, על מנת לעצור אותו, על מנת להרשיע אותו, על כלום, רק בגלל שהוא עומד לסכן אותך, את הרמטכ"ל, ויוציא את כל האמת החוצה. וזה לא עזר, והוציא את האמת החוצה, ותפרו לו תיק. וניסו לעשות את זה. וזאת הייתה השיטה בכל התקופה של שנת 24. למעשה, האירוע הזה התחיל מיד בפתיחת המלחמה. כמה זמן תמרנו? התחלנו את התמרון סוף אוקטובר, נובמבר וזה, דצמבר כבר היה החלפת שבועים ראשונה, החלפת חטופים ראשונה, מיד לאחר מכן, 16 בינואר, זה התאריך שבו נעצרה המלחמה, הצליח הצבא למכור לקבינט את שיטת הפשיטות, הקבינט, מזה שהוא לא מבין מלחמה, אף אחד לא מהם, לצערי הרב, חלקם לא רצו גם מלחמה, נגיד כמו אייזנקוט, גנץ, חלקם גם לא הבינו מה זה, וזה כולל את ראש הממשלה, אז הם בלעו את זה ואישרו, ומאותו רגע של שיטת הפשיטות, לאט לאט, חודשיים, 3 אחר כך, האביב פחות או יותר, פתאום כל העסק הזה חבר ביחד, לחתור תחת הממשלה, לסכל את הניצחון הזה, ולהגיע לזה שאנחנו מקבלים את כל החטופים, ונותנים לחמאס את כל התנאים. זה בעצם האירוע הזה. אז אם תחבר את הכל, הפקרות בשבת הזו וערב השבת הזו, בגידה החל מקיץ אביב 24,
וטיוח התחקירים וניסיון, לא ניסיון, מעצר של אנשים והפללה, תקשיב, זה פלילי, כן. אני אומר לך, אני לא מבין כל כך בעולם המשפט, אבל זה פלילי במה שנקרא, באנדרסטייטמנט, כן. זה דבר אוקיי, קודם כל, תודה רבה על ההסבר המפורט, אתה הסברת את זה מעולה, אני רוצה ברשותך גם לאתגר כמה דברים, אבל גם לשמוע יותר אם אתה יכול לפרט. קודם כל חשוב לי גם להגיד שבעצם, בתוך מה שאמרת עם הבגידה והכל, יש לך גם אמירות נוקבות נגד ראש הממשלה והדרג המדיני, ככה שלמי שזה באוזן צורם, נגיע גם לשם, כי זה בהחלט חשוב. אבל בדרג הצבאי, ובאמת ספציפית על הרצי, שאתה ממש מנית את הסיבות ללמה זה כל כך חמור מה שבוצע, כשאתה בעצם מדבר על הפקרות, ואתה מדבר שבעצם מרגע המלחמה, הוא בעצם הפקיר את החיילים. אתה יכול בבקשה להרחיב יותר למה הפקרות קרתה בעצם כגלגול אחריות כזה למטה, כמו שתיארת, וגם החוסר, כי אמרת שהיה עניינים של לפני ועניינים של אחרי. אתה יכול לעשות את ההפרדה, להבהיר אותה קצת יותר ברור? כן, ניסיתי להסביר את זה, שכשאתה נמצא בהתלבטות לגבי העתיד, הרי אין אף אדם בעולם צופה פני עתיד. כן? מה לעשות? אנחנו בני אדם. מה יש לנו מול העיניים? יש לנו מול העיניים את מה שנקרא בשפה המודיעינית סימנים מעידים. זה נכון לכל בן אדם גם בחיים הפרטיים. תסתכל על כל בן אדם בחיים הזוגיים, משפחתיים, כלכליים. יש לו סימנים מעידים. אחד קורא יותר טוב ומתכונן לעתיד, ואחד לא יודע לקרוא. יש גם אירועים שאין לך כלום, אין שום סימן מעיד, ופום, הכל מתפוצץ עליך בצורה, זה קיים בחיים. כן. הם היו מול סימנים מעידים רבים. וככל שעובר הזמן, נחשפים עוד ועוד, גם סימנים מעידים וגם אירועים כמו ביקורו של ראש אמ"ן, בבסיס 8200 ליד אוגדת עזה, בדרכו לאילת. שזה אירוע חריג כן. לכל הדעות. וזה לא גרם לו להתעורר באותו לילה. ולכן יש פה סעיף הפקרות. ההפקרות זה לא יכול להיות שאתה כמעט לא תעשה כלום כשיש לך סימנים מעידים. גם אם אתה חושב שהאפשרות שיתקפו אותך היא הסבירות השלישית והנמוכה, מבין שלושת האפשרויות ששמת, גם עם זה, כמו שאומרים שהיינו צעירים, אני תמיד אומר את זה, זה כאילו הייתה תפיסת גולני, פשוטה, לא חכמה ולא מתחכמת. יש ספק? אין ספק. יש לך ספק? תסיר את הספק ותהיה מוכן. תהיה מוכן, לא יקרה כלום, אז החיילים מרים. לא עם התחתונים נשחטים. זה לא מתקבל. יש תצפיתניות וכל מה שקרה, תקשיב, זה הפקרות. וההפקרות הזו, הם צריכים לשלם עליה. שני דברים. גם מקודם אתה עשית סייג כזה, שאמרת שבדיעבד למעשה זה קל להגיד, כי אולי היו הרבה דברים כאלה שכן סוכלו, וברגע הזה זה לא קרה, ונתת לו בעצם מרחב כזה של את הסימנים המעידים אפילו, זה משהו אחד. החמור מבין הדברים, זה ברגע שהוא כבר זיהה שיש מתקפה, שמה התחילה ההפקרות יותר מחמירה לדעתך. חמורה. ההפקרות השנייה היא ההפקרות של אותה שבת. כן. כלומר, ההתנהלות שלו, ולא חשוב אם הוא נכנס להלם קרב, או פשוט לא תפקד, לא משנה איך תקרא לילד, אבל זה הילד. והילד הוא שכוחות בתוך מדינת ישראל, ולא שתגיד שהיו צריכים לנסוע לקצה הצפוני של החרמון. כן, אנחנו מדברים על עוטף. עוטף עזה, יישובי הנגב המערבי, זה כלום, זה כלום. עם כל הכבוד שזה התממה, ועם כל הכבוד שזה חג ושבת, זה לא מתקבל על הדעת. וזה לא מתקבל על הדעת לא רק בזמנים של הגעת הכוחות, אלא בזה שהיו גם המון כוחות ליד, ולא נכנסו להילחם. עכשיו, החיילים זה חיילים, תמיד צריך להנהיג אותם. אם אין לך מנהיג, ואם אין לך מי שיתפוס שם אחריות ויוביל את הדברים, זה לא קורה. ולכן יש את השליטה ואת הפיקוד למעלה, ושם הכל קרס. ולכן, על הדבר הזה... מה בעצם קרה שם לדעתך? זה הדבר שאני באמת הכי נשאר לי לא ברור מהשבת הזאת. לדעתי זה סוג של הלם קרב. מה, חוסר ממש שיתוק? כן, שיתוק שאתה נכנס מזה שאתה מבין שהמציאות קרסה עליך במכה אחת. כלומר, תחשוב רגע מבחינת המוח איפה הם היו, מבחינת התודעה שלהם. הם היו בחמאס שמשתף פעולה ורוצה עכשיו לשפר את החיים, ואנחנו בעצם מעצבים לו את המציאות יחד איתו.
אגב, סינואר, אני חושב שעוד יכתבו על זה איזה ספר רציני על ההונאה שלו. היא לא כזה, אתה יודע, בקטנה. יש פה אירוע שעוד מתחיל בכלא הישראלי, וזה שהוא לומד אותנו. ומסתיים בזה שהוא יודע בדיוק מה להעביר במסרים, מהדרג המדיני ועד הדרג הצבאי ושב"כ והכל, על מנת שאנחנו נהיה רגועים, והדבר האחרון שנחשוב זה שהוא רוצה עכשיו לעשות לנו את האירוע המזעזע הזה. ולכן הדבר הזה נופל עליהם ככה, אתה יודע, בבוקר הם בכלל אומרים, בואו נעשה הערכת מצב ב8, כי הם לא חושבים שעכשיו הולך זה, ופתאום קורה אירוע כזה, וזה אחים התחתונים למטה, כי גם אין כוחות, ועכשיו צריך להקפיץ את כולם, וזה הכניס אותם פשוט להלם. נראה לך שלא הועברו פקודות בפועל לעשות כלום? לא. לא שמעתי את זה ממספיק אנשים, כולל אומר? אורן עצמו שנלחם שם, כן. ואמר, אנשים קודמו, אנשים צוינו לשבח, אבל אני ראיתי אותם. הם לא נכנסו לקרבות. ואם נכנסו, זה כבר היה אחרי צהריים ערב. זאת אומרת, עשו שם כל כך הרבה דברים מבחינת עוול לזה, אבל תשמע, גם היו צריכים איכשהו להרים את הצבא הזה, כי אחרי השבת הזאת אתה אמור מתישהו לצאת למתקפה. אז אם היית שובר את כולם באותו יום, לא היה לך גם עם מי לצאת, כי צריך גם מפקדים לאירוע הזה. אז לא שאני עושה לזה הנחה, אבל זה הפקרות. רמטכ"ל באירוע כזה, תרים את עצמך, צא מהבור, סע לשטח. סע לשטח. אתה לא חייב להיכנס ללב הלחימה, אתה לא צריך להיכנס לבארי, אבל תהיה אפשר באזור של פיקוד דרום ותבין מה קורה. כן. וזה נכון גם לפקד הפיקוד, ובסוף השאירו את אוגדת עזה. שזה מעניין. לבדה. גם אם זה בעצם פלילי והכל, אני גם אשמח בעצם להיכנס לזה. זה לא פלילי, זה כבר עניין של שיקול דעת, כן. איך להתנהג. אבל נגעת בדבר יותר חמור, שאמרת את המילה בגידה, שהיא אחת המילים היום הכי באמת רועשות, לוקחים אותה לכל מיני כיוונים, אבל יש לך פה הסתכלות מאוד ספציפית לגבי באיזה אופן בוצעה הבגידה הזו. האם אתה יכול להרחיב? מה בעצם אתה אומר שהחתירה הזאת תחת הכוחות החשובים שצריך להקשיב להם, לטענתך הממשלה בעצם בוצעה חתירה מתחתיהם? כן. באיזה אופן? לא התאים לצבא ולראש השב"כ שננצח. לא התאים. מה שהתאים זה לקבל את החטופים ולסגור את האירוע הזה. זאת הייתה התפיסה. עכשיו, יש קבינט, יש ממשלה, הם קיבלו החלטה. החטופים לא הייתה מטרה מספר 1. היא הייתה מטרה מספר 2, והיא נוספה גם אחר כך. ומעבר לזה, אתה צבא, אתה שב"כ, לא תפקידך להתעסק בחטופים. תפקידך להכריע את האויב. מה יעשו עם החטופים? זה הדרג המדיני, לא אתה. ופה, בעצם כשהבינו שנתניהו מתעקש ולא מוותר, וכל פעם אירוע אחר, המאבק שהיה על רפיח, כן, לא להמשיך, כל הזה לשנות את שיטת הפשיטות לזה, כל הזמן מאבקים. אגב, הם נמשכו גם עם הרמטכ"ל הנכנס, כן. והתוכנית החדשה עד פעתי עזה. כל הזמן מאבקים. בכל תחום שאתה לא עוזר, אתה מציע, אתה יודע מה, אפילו לך טיפה הלאה, לתוך המלחמה. להציע איזה מודל לממשל צבאי כזה או אחר, על העיר רפיח, עיר הומניטרית, היו כל מיני רעיונות. תמיד זה למה לא. למה לא? כי אין אמצעים, כי אין כסף, כי זה לא יעבוד, כי זה. כל הזמן מסבירים לממשלה למה לא, ולמה אי אפשר, וגם אם אפשר, איך אנחנו נעשה את זה הכי לאט, בוא נמסמס, בוא נדפוק את העניין הזה מלמטה. והאירוע הזה הוא לא רק אירוע שנגמר בחוסר הסכמה. אתה יודע, חטפו את זה בתקשורת, בתקשורת השמאל. איך חטפו את זה? מותר לרמטכ"ל להביע את דעתו. לא רק גם זה. הקודם כן. וגם הנוכחי. כן. מותר לו להביע את דעתו. אם הוא חושב שונה מראש הממשלה, רגע, זה נגמר בהבעת דעה? אוקיי, אחרי שגמרת להביע דעה, אתה יכול לבצע את הפקודה? לא. אני מביע דעה, אני ממסמס את כל מה שרוצים לעשות, ואני מתחיל לחתור מתחת, אני מתחיל לעצור אנשים, להכניס אותם לחקירות קשות, לבצע את המעצרים ולהכניס אותם לתהליך משפטי, מתיש, שלא נגמר עד עצם היום הזה. מה כל כך כואב הלב שנחשף המסמך של החמאס,
שבעצם מביע בדיוק את העמדה של הממשלה, שהחמאס לא מעוניין. ואז צריך ללכת להכרעה. זה העניין. בוא תתייחס לתוכן, למהות. זה חשוב עכשיו אם זה בבילד, או בוויינט, או מה הקשקוש הזה. כן. זה מה שחשוב, שראש הממשלה לא מקבל את המסמך הזה, ואז יש דרכים להוציא אותו. אז מה מחפשים? על איך, מה שנקרא, מתעסקים בטכניקה. כן. מה עם המהות? המהות זה היה הסיפור הזה של שנת 24. כן, אני גם אשמח שנרחיב תכף יותר בעצם את מה שבעצם הדרג המדיני היה צריך לעשות לדעתך, ואיך הוא לא ביצע את מה שהוא היה צריך לעשות. אבל בתוך ההיבט הזה, גם אני אשמח שתרחיב את בעצם החתירה המשותפת הזאת. אמרת שזה משולב מכמה זירות, שבעצם תקפו את כל מי שמעיז להגיד דברים, או לסכל בעצם את האירוע הזה. וגם, אתה בעצם אמרת שיש פה איך שהתקשורת הגיבה. התקשורת לא רק נתנה להם את האפשרות לעשות את זה, בעיני התקשורת ורוב הציבור שתמך בכל הדברים האלה, או מתנגד לממשלה גם, יש פה את המרכיב של בעצם הגנה על הדמוקרטיה, וזה היה בעצם המחויבות שלהם לעשות את הדברים האלה ולסכל את הוראות הממשלה. בעיני עצמם הם ביצעו את הדבר הנעלה ביותר. איך זה מתחבר לדמוקרטיה? אני מסכים שזה בעייתי בהחלט. אני לא רואה שום קשר לדמוקרטיה, וחוץ מזה צבא זה לא דמוקרטיה. צבא זה גוף ביצוע. קיבלת פקודה, לך תעשה. כן. אם אתה רוצה להיות דמוקרט, אז אל תהיה בצבא. וזה נכון גם לשב"כ. וכל הסיפורים האלה, באמת שטויות האלה והקשקושים האלה של שומרי הסף, על איזה סף אתם שומרים? של מה? לא לנצח במלחמה? זה השומרי סף. העסק הזה, ואתה שואל מי חבר? כולם חברו. הרמטכ"ל בראש שב"כ בוודאות. ואיתו זה עוד איזה צמרת, זה לא הם לבד. תקשורת, שמאל, חזקה מאוד במדינת ישראל, כולנו יודעים. נכון. נתנה גיבוי כל הזמן לאנשים האלה. כל הזמן נתנה להם גיבוי, עד הדקה האחרונה, כולל אחרי שפיטרו. כן. מערכת המשפט, מי הפצ"רית, מה הסיפור של הסרטון? באמת, תחשוב שיש עכשיו חקירה. החקירה מתנהלת? שבי בצד. גמרנו, נגמר עניין, החקירה מתנהלת. ימצאו ממצאים, ישפטו בהתאם. מה הלהט להוציא את הסרטון? להוציא את הסרטון בעיניי מאוד פשוט. שווה עצירת המלחמה. למה זה היה להם כזה חשוב, אבל לדעת? כי הם רצו את החטופים, והם רצו את החטופים בכל מחיר. אתה מכיר את עכשיו של האטרף של קפלן, זה. והם לא האמינו. הם לא האמינו לממשלה. למה עכשיו הולכים לעצור את הנגד? ואתה יודע שהעסק הזה יכל להיגמר במשפט, ביחידה, שיחה בין הרמטכ"ל. אם הייתה מערכת יחסים נורמלית, אחרת, בין הרמטכ"ל לראש הממשלה, שנהרסה עוד בשנה שלפני המלחמה, אם לא עוד לפני. זה היה נגמר ככה. כולל התנצלות של הרמטכ"ל. אמר לו, תקשיב, אדוני ראש הממשלה, יש מצב שמסמכים לא הגיעו אליך. מתנצל. עכשיו זה לא יקרה יותר. אנחנו נבדוק איפה הייתה התקלה, ונוציא את המסמכים. ויותר מזה, רמטכ"ל שמשתף פעולה עם ראש ממשלה, אומר לו, אתה מאוד רוצה שהציבור ידע את האמת על התפיסה של החמאס, שהוא לא מוכן לתת לנו את החטופים, והוא נלחם על זה, כי זה הקלף הכי חשוב. אני אעזור לך להוציא את המסמך, עזוב אותך צנזורה. נמצא דרך, לא בעיה להוציא ולהלבין כמה דברים. זה נקרא מערכת יחסים תקינה. כיוון שזה לא הייתה, זה היה הפוך לחלוטין. אז מה עושה רמטכ"ל? בוא נעצור, יחד עם ראש שב"כ ויחד עם הפצ"רית והיועמ"שית, בוא נעצור, בוא נילחם באלו שהוציאו את האמת החוצה, וגרמו לציבור להבין שהממשלה פה בכיוון הנכון, ובוא נעשה כל דבר על מנת לעצור את המלחמה. ולכן עצירת המלחמה זה בגידה. הסרטון בעיניי זה לא אמרו להדיר את הפצ"רית, לפגוע בחיילי צה"ל בכל העולם, זה נכון. אבל מפספסים את המשימת על, מעל הפגיעה. מה זה משמעות של הפגיעה? הרי הם לא באמת רוצים לפגוע בחיילי צה"ל.
כן. כמה שאני לא מסמפת, לא את הפצ"רית ולא את הימ"שית, הכי, הכי, הכי בלשון המעטה. לא רצו לפגוע בחיילים או בקצינים וזה, אבל מה רצו? שבאמצעות הפגיעה בחיילים, יהיה לחץ בינלאומי לעצור את המלחמה. זה המטרה, להפעיל מכבש כזה כבד על ראש הממשלה מכל הכיוונים, על מנת לעצור את המלחמה, ולשיטתם, לקבל מהחמאס עם עסקה את כל החטופים. זה היה אמירה גם של כולם, לא היה אחד באופוזיציה, בתקשורת, במערכת משפטית שלא דיבר ככה. כולם דיברו ככה, זאת הייתה המנגינה. ולכן כל כך כואב להם המסמך של הבילד, כי פתאום יצא החוצה ורואים, זה לא מה שאתם אומרים, החמאס בכלל לא מוכן לתת לנו את החטופים. אין כזה דבר. כן. החלק של בעצם הרצי הלוי בדבר הזה. אתה חושב שהוא בעצם היה אקטיבי או פסיבי? זאת אומרת, זה היה החלטות שלו, או שהוא הובל על ידי... מאוד אקטיבי. הוא אקטיבי. הוא מאוד אקטיבי. אם היה לו את האקטיביות הזו בשדה הקרב, ברצון לנצח, אנחנו היינו במקום אחר. אבל האקטיביות שלו הייתה בדיוק הפוך. כן, שם הוא תקע מקלות בגלגלים, ושיטת הפשיטות הטיפשית הזו, שעלתה לנו בכל כך הרבה חיילים ובחוסר תכלית, והשפיעה עד היום. בעצם המלחמה הזו, שהייתה צריכה כבר להסתיים מזמן, הביאה אותנו למצב של השנתיים האלה, ובסוף לתוצאות הלא טובות כמו שאני מעריך לפחות, הולכות להיות לנו בעתיד, עם התוכנית הזאת של טראמפ. אוקיי, אז יש גם את המרכיב של בעצם המונח בגידה, הוא מאוד קשה, וזו האשמה קשה. כן. גם מה אתה חושב שצריך לקרות מבחינה, אתה יודע, חוקתית? תשמע, למה אני משתמש במילה הקשה הזו? ואני מודע לזה, ובגלל זה גם אמרתי שאני לא קונה את זה באירוע של 7 באוקטובר. כן. ממש לא קונה את זה. אבל אני מאוד קונה את זה, כי יש פה עניין מאוד פשוט. יש פה ממשלה, קבינט, שלם, שהגדיר מטרה למלחמה. המטרה הזו, ניצחון של החמאס. מי שצריך לבצע את זה, זה בראש ובראשון הצבא, והשב"כ צריך לעזור בחלקים שלו, אבל זה בעיקר הצבא. אם אתה כרמטכ"ל מתנגד בכל תוקף למטרת המלחמה, יש לך פה שתי אפשרויות. להיות רמטכ"ל, להיות איש צבא, להיות לוחם, להיות ערכי, ויש לך שתי אפשרויות. או שאתה מתפטר, אתה אומר לראש הממשלה, תשמע, אני לא בעניין הזה. אני רוצה את החטופים, ואני מאמין שאפשר להשיג אותם, ואתה כופה עליי לנצח את החמאס, לא רוצה להיות במשחק, אני הולך, תמנה מישהו אחר. זאת אופציה ראשונה. אופציה שנייה, לבלוע את הרוק, וללכת לעשות מה שאומרים עליך, ומה שמוטל עליך, כי הדרג המדיני מעליך. מה הוא בחר? הוא בחר באופציה של לא להגיד כלום. כמובן שהוא זרק את העניין של החטופים בכל הזדמנות וכל הזה, ולחתור תחת הממשלה על מנת שהיא לא תגיע להישג הזה. וזה כולל האירוע של הפצ"רית. האירוע של הפצ"רית זה לא סתם לפגוע בחיילי צה"ל. זה בסוף היה מנוף מכל הכיוונים. מהמערכת המשפטית, מהתקשורת, מהפרשנים של אותה תקשורת, פרשנים צבאיים, והרמטכ"ל וכל החבורה שלו להסביר איך לא מנצחים את החמאס, ואיך צריך להשיג את עסקת החטופים ולסיים את האירוע. זה היה האירוע, זה היה הסיפור, וזה התנגש ככה חזק בצורה קשה, ולכן זו בגידה. כי אם אתה לא ממלא את הנחיות הממשלה בעת מלחמה, אז בבקשה. אז אני גם רוצה להבין מה לדעתך כן צריך לקרות איתם בפועל, לדעתך. איך צריך לגשת לדבר הזה, כי זה נוגע גם לעניין השלישי, הסעיף השלישי בהאשמות שלך, שזה עניין התחקירים עצמם, שלא מתבצעים, ואולי זה בעצם יעבור האירוע הזה בלי שבכלל יקרה משהו. מה לדעתך צריך לעלות מהתחקירים בשביל שנוכל למצות את הדין? תראה, התחקירים, גם הצוות של תורג'מן, עוד לא התקרב להכל. למשל, לא לקחו את התחקירים של אורן, ודיברו איתו ועשו את זה, וזה חלק מאוד מאוד קריטי. זה לא האדם כאדם, זה התחקיר עצמו, ואי אפשר בלי תחקיר אוגדת עזה,
עכשיו, מה, הוא המציא את תחקיר אוגדת עזה? בא קצין, אמר, עכשיו אני אחראי על אוגדת עזה? יש מפקד לאוגדת עזה. יש גם מפקד למפקד, ויש את כל הדברים. הוא לא חי באיזה חלל. הוא בא עם תחקיר, והתחקיר הזה לא נתנו לו אפשרות להציג אותו. לא נתנו לו אפשרות להציג אותו בפני הרמטכ"ל, כשעשו עוד את התחקירים של הרצי. אז האירוע הזה הוא אירוע שדורש חקירה, לדעתי פלילית, כי אם היה נפסל תחקיר אחד, בסדר, מתוך איזה 6, איזה 5 נפסלו. זה דבר הזוי. אז רגע, על מה הם נפסלו? מישהו צריך לבוא לשאול את השאלה, מדוע תחקיר נפסל? כי הרי מה זה תחקיר? באים מלמטה, אוספים את כל העדויות, בונים את התמונת מצב, ואחר כך מפיקים לקחים. אז על מה הוא נפסל? עכשיו יש כל מיני אפשרויות. או ששיקרו מלמטה והביאו עדויות לא נכונות למה שהתרחש בשטח, מה שלא נראה לי שקרה, כי זה צף מלמטה, או שמה שנקרא בסעיף מסקנות ולקחים, אין קשר בין העדויות לבין המסקנות והלקחים. וזה נראה לי האמת שקרתה. עכשיו, מה יגידו? על כל התחקירים יבואו ויגידו, שמע, טעות בשיקול דעת. נכון שהעדויות הן ככה, ואנחנו עשינו בדיוק הפוך במסקנות. לא עובד ככה. ולכן, שיש לך אירוע כזה שממנים את בינדר לראש אמ"ן, עוד לפני בכלל שעשו תחקיר יסודי, אז אתה שואל שאלות. אתה שואל שאלות על כל הדברים האלה. וזה רק דוגמה, יש עוד הרבה דברים אחרים בזה, ולכן האירוע הזה דורש חקירה פלילית, לא חקירה סתם, שזה כי לא יכול להיות. אני יכול לקבל תחקיר אחד, אני לא יכול לקבל את כל האירוע הזה של מה שקרה עם ועדת תורג'מן, ואני אומר לך, זה עוד לא הסוף. אתה חושב אבל שפיטורים ומה שכבר זה כבר לא קרה, אתה חושב שאפילו ברמת כלא, זה דברים שצריך לדבר עליהם? זה תפקידו של בית המשפט, לשפוט, אבל קודם כל צריך להביא אותם לדין. כן. הפקרות, צריך להביא לדין. על הפקרות בצבא, במיוחד על אירוע כזה מטורף של השבת הזו, אני חושב שצריך למצות איתם את הדין, וכן, כן, אני חושב הורדה בדרגה, ביטול הפנסיה וכלא. זה לא הרמטכ"ל לבד. ברור. יש שם את כל העסק הזה, כי תראה, זה לוקח אותנו למסר לעתיד. אני, כמו שאמרתי לך קודם, שאני כמו איזה תקליט שחוק מדבר על וינוגרד ועל זה שאין ערך לוועדת חקירה, אז זה בדיוק אותו דבר. מה המסר לעתיד? אם על האירוע הכי קשה שלנו, של 7 באוקטובר, בן אדם אומר, יאללה, התפטרתי, הלכתי הביתה ונשאר עם כל התנאים, ולימים גם מסדר את הסיפור שלו, עוד 3 שנים הוא גם כותב ספר, וזה יהיה רב מחר, ושם הוא יספר בכלל סיפור הפוך. בתודעה ההיסטורית, זה לא יהיה כמו שאנחנו חושבים. אני מדבר, אנחנו אנשי הימין, או כאלה שבאו מהצבא, ומדברים כמו אורן, כמוני, כמו אחרים, שבאמת שמים את האמת איך שהיא ערומה. פתאום זה יקבל צבע אחר. למה? אז מה המשמעות של 7 באוקטובר? מה המשמעות של כל הזוועות המטורפות האלה? אתה מבין שזה מסיר את האחריות? זה בעצם כאילו לקחתי אחריות, אז הלכתי הביתה, אבל מה, אוקיי, הבנו, לקחת, מה עומד מאחורי זה? והאירוע הזה הוא מסר לציבור, למשפחות השכולות, לחטופים, לפצועים שימשיכו לדמם כל החיים, וגם לכל המערכת עצמה. זה מערכת מדינית, ומערכת צבאית, ומערכת של קהילת המודיעין. תקשיב, זה מסר הכי מזלזל בעולם, ולכן זה לוקח אותי גם לאמירה שלי על ראש הממשלה. בדיוק, לשם אני רוצה ברשותך להתקדם, כי אתה אולי החלק הזה יפתיע חלק מהציבור בדעה שלך, אבל בעצם איך זה לא נופל גם על ראש הממשלה? אותו דבר שאמרת בדיוק. זאת אומרת, מה המסר שלנו לעתיד? עם הבן אדם שפשוט היה אמון על המדינה, בשבת הכי נוראית בהיסטוריה של המדינה הזאת, הוא נשאר ומתפקד, והוא גם יצא ויכתוב ספרים, בדיוק כמו שאתה תיארת. זה אותו דבר על מה שאמרתי. כל מה שאמרתי על הרצי ורונן בר, נוגע גם בנתניהו. הכל. לא הדברים שקרו באמצע המלחמה, כן, זה בדיוק הפוך. הוא נלחם על מנת להשיג את מטרת המלחמה עד שלב מסוים. אבל מה שקדם לזה,
הוא נושא באחריות. עכשיו, כעסו עליי מאוד, ואין מה לעשות. העולם עובד בצורה כזאת שאתה נמצא בתוך עדר ימין, עדר שמאל, עדר מרכז, אחד מנהיג כזה, אחד זה. ברגע שאתה יוצא ואומר לעדר את האמת שלך, אז העדר מתנפל עליך. ולכן התנפלו עליי. במיוחד שדיברתי על ערכים. אבל מה זה אם זה לא ערכים? תגיד, אתה אמיתי? אתה מדבר על האירוע הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל מאז שהיא קמה. אתה לא מבין שאתה צריך לקחת אחריות וללכת? אז איזה ערכים יש לך? יש לך איזה ערך מסוים של מנהיגות? אין לך. עכשיו מתחילים הסיפורים, לא העירו אותו. אבל אתה יודע הרי, שאם זה לא היה קורה באותה שבת, היה קורה שבת אחרי או משהו כזה. הרי דף וסינואר כל הזמן בדקו את הדופק שלנו, ולא האמינו שככה היה באותה שבת, והם הלכו על זה. התוכנית הזאת הייתה קיימת כבר לפני. שלא לדבר על כוח רדואן, שהיה על הגדר. אנחנו נחשפנו לטירוף הזה של מה שהיה שם מעבר לגדר, במלחמה עצמה. אבל איפה אתה היית כראש ממשלה? יזמת מלחמה? אחת. עזוב אותך את כל 7 זירות. אחת, חמאס, חיזבאללה, סוריה, איראן. אחת יזמת? אז מתחילים הסיפורים, לא העירו אותו, לא הייתה לו לגיטימציה, היה צריך את האירוע של 7 באוקטובר. זה סיפורים. אלה סיפורי ביבי, אני קורא לזה. אלה שסביבו, שלא מסוגלים, אתה יודע, יש את רק לא ביבי ויש את רק ביבי. הם חיים בערך באותה מפה, שתי הקצוות האלה. וואו. לא מסוגלים לראות את המציאות. כן. עכשיו, אתה היית מנהיג של דור המדבר. אני טבעתי את המושג הזה, דור המדבר, לאנשי הצבא בעיקר. אבל מי הנהיג אותם? אתה התנגדת לתפיסה הזו של לשמר את החמאס, ואולי אם ניתן לו כסף ותנאים כלכליים, אתה לא התנגדת לזה. אתה לא התנגדת להפרדת העניין של רשות וחמאס, וזה אני הייתי בצבא עוד בתקופה הזאת. הוא היה ראש ממשלה. כן. 2008, 2009, כשהייתי בפיקוד מרכז, בתפקיד האחרון שלי, אני מכיר את זה מבפנים. אז אתה הובלת את דור המדבר, שזאת הייתה גם תפיסת עולמך. זה לא שהם עשו וחתרו תחתיך והובילו אותך באף. זה הסתדר לך כמו כפפה ליד. היית דור המדבר. אתה יודע, אני אמרתי לאדם מאוד קרוב אליי, ממש כשהכרנו, מנתניהו, הפחדן הזה שמפחד להילחם, שחסר עמוד שדרה, אמרתי דברים קשים. כי הייתי ככה כל השנים. אגב, פחות עניין אותי כל המשפטים, וכן שחיתות, לא שחיתות, וזה, כי מבחינתי פוליטיקה זה בסוף מתערבב. לא משנה, מי הרמה המוניציפלית וצפונה, ולכן זה פחות מעניין אותי, זה טבעו של פוליטיקאי. פחות מעניין אותי. אתה טוב למדינה, אתה תעשה לעצמך מה שאתה רוצה מבחינת סיגה. אני לא מדבר על איזה שחיתות ברמה מטורפת, כן? אבל הדברים הקטנים בעיניי זה שטויות. אבל אתה היית שם. זה לא שאתה רצית להילחם. אתה היית שם. ומבחינתך, הסטגנציה הזאת, המים עומדים, זה היה הדבר הכי נפלא. עם הרשות, סוריה, חיזבאללה וזה. כן. עכשיו, לא הכרת את המודיעין? עזוב אותך את כל התוכניות של חומת יריחו וזה. רדואן הכרת, חיזבאללה הכרת. וואלה, 4 התראות במהלך השנה הזו. קמת פעם אחת והלכת לשר הביטחון ולרמטכ"ל ואמרת, תראו לי את ההגנה שלנו בצפון? בוא נכין איזה משהו? עזוב אותך מתקפה. בוא נעשה הגנה. כלום, הנס הציל אותנו. נס אלוהי הציל אותנו בצפון מקריסה. צה"ל היה קורס באותו יום. תקשיב, צה"ל היה קורס, אני לא יודע מה היה קורה עם איו"ש וערביי ישראל, ואולי מתקפת טילים איראנית שהיו רואים, אם רדואן היה מצטרף באותו יום. תראה, לא הצלחנו להתמודד 48 שעות בדרום. כן. שזה כולה חמאס, ואני אומר כולה חמאס, כי חמאס זה ככה ליד חיזבאללה, של אז. אז לא עשית את כל הדברים האלה. לא הגנה, לא התקפה. ככה הובלת את כל השנים הרבות שהיית ראש ממשלה, וזאת הייתה תפיסת עולמך. אז די.
קח אחריות, זה ערכים, כעסו, מה, איך אתה מעיז להגיד על נתניהו שאין לו ערכים, ועשית פיגוע, חבר'ה, תתעוררו, באמת, דחיל רבק, אני לא בא מהמקום הרלביסטי, כן. אני בא מהמקום של, אם אני אומר את האמת שלי על הרצי, ועל רונן בר, ואני תוקף אותם, אז אני אלוף העולם שלכם, ואני זה, אבל אם אני אומר את זה על נתניהו, אז למה? כי הם לא מסוגלים לראות את זה. תיגע להם בהכל, רק לא בו. וזה אירוע שהוא אירוע קשה, כי זה גורם לאנשים האלה להתרחק מהאמת. ואין מה לעשות, האמת שהיית מנהיג. אתה יודע מה? גם אם לא כל מה שאמרתי נכון, גם אם חצי מהדברים האלה נכונים, אם יש לך ערכים, קום ותלך. אני אגיד לך משפט רק בעניין הזה, אם אני עכשיו רמטכ"ל, ראש מוסד, ראש שב"כ, וכולם הולכים הביתה, וראש הממשלה שלי לא בעניין בכלל, רץ לבחירות נוספות, איך אני מסתכל עליו? וואלה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. נגדך, מתחתיך, לחתור, אתה בעצמך לא לקחת אחריות והבנת, אז למה אני צריך? אתה מבין, זה אותו דבר. לגמרי. מאיפה אני מביא את המשל הזה? אמרו לי בכירים מאוד מאוד, בחיל המודיעין, שהיה בא תחקיר אמן הסתיים והוצג, שבינדר כבר היה ראש אמן, וחליבה התפטר. אז הם ישבו שם מחויכים, אמרתי לו, למה הם חייכו? השורה הראשונה, אתה יודע, השורה הראשונה והשנייה זה הבכירים. אמרו לי, כי הוא בעצמו היה ראש חטיבת המבצעים בשבת הזו, והנה הוא קודם להיות אלוף. אז מה עכשיו הוא יגיד לי? איך הוא יכול לבוא ולהגיד לי משהו? אתה מבין? עכשיו ראש הממשלה יכול לפנות, עם כל הכבוד שזה דרג מדיני וזה, הוא יכול לבוא לרמטכ"ל ולהגיד לו משהו, הוא יגיד לו, אתה בעצמך כזה. ולכן, האירוע הטרגי והכבד ביותר שהיה בזה, הוא צריך לקחת אחריות. עכשיו, זה לא קורה. נכון הוא פוליטיקאי, נכון שהוא נבחר בבחירות, אבל מנהיגות זה אחריות שיש מאחוריה מעשה. והמינימום של המעשה זה להבין, אני אחראי ואני הולך. אבל זה לא האדם, מה לעשות? זה לא הוא. עם כל הקושי של להגיד, ואתה רואה איך אני תמכתי בו במהלך המלחמה, באמת באש ובמים, לא בגלל שתמכתי בו לפני, כי אני זיהיתי אותו כדור המדבר. הפעם האחרונה שהצבעתי, זה היה לשרון. מה אתה אומר? זאת הייתה הפעם האחרונה שאני שמתי פתק בקלפי. לא הלכתי להצביע. הסתכלתי ימינה ושמאלה, אמרתי, אין לי מנהיגות, אין לי זה, אני לא הולך להצביע. כשהתחילה המלחמה, ראיתי שהוא רוצה לנצח, אמרתי, שים את הכל בצד, ומה שאתה יכול לעזור, ומה שאתה יכול לגייס, אפילו אם אתה הבורג הכי קטן, לך איתו באש ובמים, כי האדם הזה זקוק למישהו שיקח אותו ביד. הוא זקוק לביטחון הזה, לא היה לו את הביטחון הזה. במיוחד שקרס הכל ב7 באוקטובר. לא בגלל שהוא משהו מיוחד, ככה זה בני האדם. ובמיוחד הוא שהוא פחד ממלחמות כל השנים. הוא פחד בכלל. תראה, אתה ראית מאבק במשילות במדינת ישראל? נגיד, כמו שהיה עכשיו מבצע עם בן גביר, ראית את זה? שנה, שנתיים, 3, עשור ראית שהוא עושה את זה? לא. האלימות בחברה הערבית, הפרוטקשן, הנשקים בכמות מטורפת, פריצות למחסני צה"ל וכל הדברים האלה, נגב מטורלל, הוא לא עשה כלום, כי זה להיכנס לאימות, והוא לא בן אדם של אימותים, הוא בן אדם שבוא נשמור ככה, כל עוד אני שורד וזה עובד ככה. זה נכון גם לריבונות באיו"ש. לא היה שם איזה רצון עכשיו להתחיל בהתיישבות וזה, ותמיד יש תירוצים למה. הוא לא בן אדם של אימותים, ופתאום שהוא נדרש לאימות הגדול ביותר בחייו, היה לו רצון, אבל היה צריך להיות סביבו תמיכה. ולכן היה לנו מזל שהיה ערוץ 14 ורדיו כזה ואחר, גלי ישראל וכאלה דברים, ואנשים כמוני ופרשנים שכל הזמן דוחפים וכל הזמן מאמינים וכל הזמן יוצרים אצלו את הביטחון. אנחנו עשינו המון פעולות מעבר לקלעים, מאחורי הקלעים, על מנת לחזק אותו בעניין הזה, שהוא ילך עם זה עד הסוף. כי זה מה שהיה חשוב. ואגב, פה יש לי את הכעס הכי גדול על כל אלה שהתנגדו לנתניהו, מכל הסיבות, ולא ידעו בזמן אמת להתעלות על עצמם, לשים את זה בצד,
ולהגיד, עכשיו מה שחשוב זה הניצחון. אחרי מה שקרה לנו, אחרי הטרגדיה הזו, לא יכול להיות שהמלחמה תיגמר אחרת מלבד ניצחון, ולכן, מה זה חשוב מה? אם אתה לא אוהב אותו מהבחינה האישית, או מהבחינה של פוליטיקאי, או שחיתות, או כמוני שבכלל בא מהמקום הזה של למה לא נלחמת באויבים שלנו כל השנים שהיית ראש ממשלה, לא חשוב. שים את הכל בצד, ולך איתו כמה שאתה יכול. ובעיניי זה נקרא ציונות. זה נקרא זה שאתה לא מסתכל על האדם, אתה מסתכל על האינטרס הלאומי. והרבה אנשים יפתו לו גב, כולל מבפנים, ומה שהיה חשוב להם זה בוא נרסק אותו באמצע המלחמה, כי אנחנו בחשבון איתו. ובעיניי זה אנטי ציונות, אנטי ישראליות, הכל. כן. כמה דברים ברשותך. קודם כל, הדבר הזה שאתה מדבר עליו, מעניין אותי מאוד, איך אתה חושב מה הסיבה שמגיבים בכזה רעש למה שאתה אומר, הציבור שאוהב ומצביע ובוחר בנתניהו. אני אשמח שאם תוכל להיכנס לראש שלהם להסביר מה אתה חושב שקורה שם. זה דבר ראשון. דבר שני, אתה בעצם איש מודיעין בעברך, והמרכיב הזה של מה קרה לפני, ומי בעצם לא הסתכל על הדברים שהובילו לשביעי לעשירי, בעצם כל הסימנים המעידים שהיו. אני אשמח שתסביר לנו יותר מה היה אפשר לראות, ומה בעצם הגורמים שמנעו מאיתנו לראות את זה, אז אני אשמח שנגיע גם כן בהמשך. וגם, אם אתה יכול להרחיב את העניין של בעצם, כן, אמרת שביבי, כן ביבי, לא ביבי, זה מאוד מאוד דומה. אז אם אתה יכול להכניס אותנו לראש של הציבור הזה, וגם להראות כמה הוא דומה לצד השני, אני מאוד מעריך את האובייקטיביות שלך. זה מאוד, אני אישית מאוד מעריך את זה. תראה, אני יכול להעלות איזושהי השערה ללמה זה הכעיס, שזה אולי יהיה להחמיא לעצמי, שאני ככה לא אוהב. הייתי מחלק את זה לשניים. מסיבה טבעית, אתה איתנו, אתה חלק מהעדר הזה. עדר לא בא חס וחלילה, שלא יבינו אותי, מישהו חושב שעדר זה במובן הזול של המילה, אני מדבר על קבוצה. שבט. תקרא לזה איך שאתה רוצה, זה לא משנה, זה לא מילה נמוכה בעיניי, אלא אני מתכוון לקבוצה. אתה חלק מהזה, ופתאום אתה יוצא נגד המנהיג, שאתה חיזקת אותו כל המלחמה. אותו ואת כל מה שסביבו. אז זה הפתעה. זו הסיבה הפשוטה והטבעית. הסיבה השנייה, שפה אמרתי שאני יכול להחמיא לעצמי, כי ראו אותי כאחד ששם את האמת בלי לראות אף אחד ממטר. ממש, כאילו הוא מסתכל לבן שבעיניי, כמו שאומרים, ואומר את האמת. ולא משנה אם זה רמטכ"ל, ולא משנה אם זה ראש שב"כ, ולא משנה זה. ועכשיו באתי מהעולם הזה. אז כאחד שבא מהעולם הזה, אם אתה תבחן, לא תמצא את זה. אולי אורן של היום, אחרי מה שקרה לו, אז אתה מתחיל לשמוע את זה. כן. אבל אני דיברתי ככה, בראש ובראשונה, בהיותי לובש מדים, וזה התפרץ אצלי ממש ביום שהסתיימה, היום ה-34 של מלחמת לבנון השנייה, בקיץ 2006, זה התפרץ אצלי קשה. השפה שבה דיברתי, התוכן שבו אמרתי, בתחקירים הצה"ליים, בכל מקום, גרם להם להזדעזע ממני. האמירה שלי שכל מספרי אחד צריכים ללכת, שזה רמטכ"ל, ראש אמ"ץ, איזנקוט, שלימים גם נהיה רמטכ"ל, ראש אמ"ן ידלין, שהפך להיות הכוכב הרשת בערוצי השמאל. הם לא הצליחו להקל אותי. אז הפסיקו לי תפקיד, הייתי סגן ראש חטיבת המחקר, הפסיקו לי תפקיד שהיה צריך להיות 2-3, קיצרו אותו, שלחו אותי, קודם כל, לך למב"ל, לתואר שני, ללימודים, תירגע. וככה גם פחות תשמע אותך. אז את כל המאמצים הוצאתי על איזה עבודת מחקר שעשיתי על נסראללה ועל רטוריקה, ואיך היינו צריכים לעשות את המלחמה הזאת אחרת. וזהו, בתפקיד האחרון, ומשם אתה לא תקודם. הייתה לי גם ביקורת קשה מאוד על העניין של גלעד שליט, שהצבא בעצם לא מאפשר אופציה אלא משא ומתן שיעלה לנו בסוף, ועלה לנו בסוף, כן? בסוף זה עלה לנו בסינואר. והיה להם קשה להקל את העניין הזה. ואני ממשיך את הדבר הזה בזה שגם לא שמעת את זה באולפנים. שמעת המון פרשנים צבאיים.
המון. כאלה אלופים ותתי אלופים ומה שאתה רוצה. מהצד הימני אני מדבר. הם לא באו בכזו ביקורת על הצבא ושמו את הצבא במערומה וגם נתנו דוגמאות. ואני באתי עם העניין הזה, ולכן הפכתי להיות סוג של כוכב כזה, במיוחד ב-14, וגם אצל איילה חסון בכל המקומות, כי בעצם אנשים, ותראה, אמרו לי את זה ברחוב, למה אני כאילו מחמיא לעצמי? כי באו בכל מקום שלחצו לי יד, ואמרו לי, אתה זה ששם את האמת. אתה זה ששם לנו את כל הזה. ולכן זה הפחיד אותם. כי פתאום אני בא ואני אומר, חבר'ה, זה האמת שלי. על נתניהו. אם הוא היה ערכי, והיה מבין מה זה אחריות, והיה מבין את תפקידו לפני ותוך כדי 7 באוקטובר, היה הולך הביתה. וזה קשה להם, להם, כי אתה יודע, זה מפחיד אותם, כי אתה בא ואתה אומר, זה לא מתאים. אני מבין, אני רוצה להיכנס לתוכן של הביקורת, כי מה גורם, לדעתך, לאותם אנשים שבעצם בעד נתניהו, בשלב הזה, לא לראות אותו כאשם ישיר, באיזשהו אופן, למרות שהוא היה שם, והוא הגורם, למרות שהוא נבחר והכל. אחת הטענות הטובות שאני שמעתי כנגדך, זה שאין מי שיחליף אותו. שזה אני מסכים. כן. אבל ברמת בפועל, לא לראות אותו כמשהו שבכלל היה שם איזשהו בעייתיות, יש שם אחריות כלשהי. כן, הייתי מחלק את זה לשתי קבוצות. קבוצה יותר קטנה, שזה אלה שהם מעריצים, מאוהבים בו ברמה שהם פשוט לא יכולים לראות משהו אחר. לא יכולים לראות משהו אחר. אני קורא לזה בדיוק המראה של קפלן. כן. כמו שקפלן הם לא יכולים לראות כלום, ולא משנה מה, תדבר איתם על המחיר של הקוטג', נתניהו. תדבר איתם על השכנה שלהם, זה נתניהו. לא יכולים לראות, זה טירוף כזה. הקבוצה המקבילה של זה כהיפוך, כמראה, זה אלו שלא יכולים לראות שום דבר מרק ביבי. והקבוצה הזו לא יכולה לראות אמת. היא לא יכולה לקבל את זה, ולכן הם מפתחים רגשות מאוד קשים נגד מי שמעז להביע אפילו ביקורת כזאת קטנה עליו. והם לא רואים את עצמם. כלומר, גם אם הם נחשפים לדברים לא טובים, וראיתי כאלה שנחשפו לדברים לא טובים, הם כועסים עליך, ורק אתה הופך להיות השם שאתה בכלל מעלה כאלה דברים. ויש את הקבוצה היותר גדולה, שהיא קבוצה שתומכת בנתניהו, ואני חושב שזה מרבית הבוחרים שלו, שמבינה את זה. שמבינה שבסוף הוא לא בדיוק היה נגד דור המדבר, שהוא חלק מדור המדבר, שהוא המנהיג של דור המדבר, ומבינה שהוא התעורר כבר אחרי האסון. אבל אומרת, אין לנו מנהיג אחר. הם צודקים אגב. פנו אליי הרבה ליכודניקים, ואמרו לי, תשמע, תגיד את זה באופן שונה. מה אכפת לך? אל תגיד את זה בצורה הזאת. תגיד, כן, הוא ככה וככה וככה, כי אנחנו מסכימים איתך. אבל בהינתן שאין לו מחליף עכשיו, שיעשה עוד קדנציה. זה היה הפשרה הכי גדולה ששמעתי בזה, וכשאתה אומר לאנשים האלה, תראו, הרי לא יכול להיות יותר גרוע ממה שהיה בתקופה שהוא הנהיג, שחיזבאללה על הגדר, שסינואר כבש אותנו, ושאיראן רצה לגרעין. הרי אם היינו מחכים לא הרבה, שנה וחצי, שנתיים, ואז הייתה מתקפה מתואמת, בוא נגיד, של חמאס, חיזבאללה ואיראן, אני לא בטוח שישראל הייתה קיימת. האם בשנה וחצי, שנתיים, כשאתם מסתכלים על נתניהו, הוא היה עושה משהו? לפני 7 באוקטובר? הם מבינים שלא. אבל לא משנה. לא משנה שאת הגרוע ביותר כבר קרה. מבחינתם זה קשה, ולכן זה. עכשיו אני מסכים שאין מנהיגות. אני לא סתם לא בחרתי כל השנים. ולצערי הרב, אני גם לא מתכוון לבחור בבחירות הקרובות. מה אתה אומר? כי על נתניהו אמרתי את מה שאני חושב, ואני מעריך מאוד את מה שהוא עשה במלחמה, עד הרגע שהוא נסע לוושינגטון לחתום את המסמך של 20 הנקודות, נדבר על זה. וכשאני מסתכל על אנשים כמו גנץ ואייזנקוט ובנט, אין לי. ממש. עכשיו, אני מאוד ימני.
בעיניי הליכוד הוא לא באמת ימין, כי ימין זה אדמה, זה התיישבות, זה ריבונות, זה משילות, וזה מילה גסה לאנשים האלה. הרי נתניהו לא סתם אמר כל המלחמה, שברגע שהתחילו לדבר על התיישבות בצפון רצועת עזה, לא תהיה ולא הכל. לא רק בגלל שהיה אסור להגיד את זה ליד האמריקאים. הוא לא מאמין בזה. הוא לא האדם הזה. התפיסה הימנית של נתניהו היא תפיסה יותר מרוככת כזאת, היא יותר ימנית לייט. כלומר, הוא לא מחפש את הריבונות באיו"ש ואת המשילות בארץ ואת לקחת אדמה. ולכן זו תפיסה אחרת, ואני בתור ימני אין לי במי לבחור, כי ליברמן התגלה במערומיו במלחמה הזו, אפרופו תשים את השנאה לנתניהו בצד, ובוא תעזור לו. והיה אירוע אישי שאני חשפתי לא מזמן, שאני הלכתי אליו במלחמה, ודיברתי איתו על תפקיד שר הביטחון, כשכל העסק עם גלנט קרס. ואני חושב שאם הוא היה אומר כן, נתניהו היה הולך איתו. עם כל מה שנתניהו ספג ממנו. והתגובה שלו הייתה קשה כל כך, בקטע של רק לא ביבי, שלדעתי הוא הפסיד את עולמו. כי כשהייתה השיחה הזו, אצלו בלשכה, עוד לא היינו בניצחונות האלה. זה היה עוד לפני לבנון וקריסת סוריה ואיראן וזה, והתבחבשנו בתוך עזה. כן. אז כולם אמרו, לאיפה זה הולך האירוע? הוא מסתכל על עצמו, אני אכניס את עצמי למיטה החולה, אולי הוא יקרוס וזה. לא מתנהגים ככה. אם אתה ציוני אמיתי ואתה ימני, לא חשוב מה אתה חושב על נתניהו. יאללה, תיכנס מתחת האלונקה ותתחיל להוביל. תיגמר המלחמה, תעשה חשבונות אם אתה רוצה. ולכן אין במי לבחור. אתה מסתכל ימינה שמאלה. מסכים. אני כימני, שמאוד מאוד מאוד מתקרב לתפיסות האלה של סמוטריץ' ובן גביר, אבל אני לא מתחבר לעולם הדתי שלהם. אין לנו ימין ליברלי. אין ימין ליברלי. לא קיים. ימין, אתה יודע, אם אני רוצה לתת לך את הדוגמה הכי שעולה לי לראש, זה רפול כזה, בתור ראש מפלגה, לא כרמטכ"ל. כן. אין. אתה יודע מה יותר חמור מזה? כמה מתחממים על הקו יש. הרבה, נכון? זה הוא אביב עם הביטחוניסטים ודדי, ואני יכול לתת לך כמה שמות. אף אחד לא מתקרב לקצה של הקצה של הקצה של הימין. אין לנו מועמדים. אפילו לא כאלה שהיו בצבא. זה קצת מעיד על הצבא, לאיפה הוא הלך בשנים האחרונות. כן. אין לך ימין כזה רפול. אני מניח שבתגובות יגידו פייגלין. לא, אז נכון שהוא גם הלך למפלגה ליברלית, כן. ופחות היה בכיוון, אז אולי, אבל הוא לא עבר את אחוז החסימה, ואני מסתכל על המתחממים, אפילו, מי הכי ימני? וינטר. אבל זה עוד פעם חוזר למשבצת הזאת. לא שיש לי משהו חלילה נגדם. מבחינתי, הם האחים שלי. הציונות הדתית זה האחים שלי, ואני הייתי שמח שתהיה מפלגה של ימין חזק, ליברלי, רפול כזה, שהכתף לכתף שלו זה סמוטריץ' ובן גביר. אבל לאדם כמוני אין במי לבחור. אז אני מסכים. אני מסכים עם הביקורת הזו, כן. שלנתניהו אין מחליף. אני אסיים בעוד משפט אחד, שאמרה לי מישהי, ממש לאחרונה, אמרה לי, תקשיב, בוא נלך לאיזה מהלך שיתמוך בנתניהו, אבל כאילו יגרום לו לגדל את המנהיג הבא. כבר עכשיו, לפני שהוא הולך לבחירות, הוא יודיע, לא על שם מסוים, אלא יגיד, אני עכשיו לא יודע אם אני אעשה עוד קדנציה חוץ מהקרובה, שאני מאמין שהוא יזכה. אני הולך לגדל את המחליף שלי, כי אני מסתכל היום על הליכוד, אני לא רואה אף אחד מחליף שלו. נסלחו לי כל ההנהגה שם בליכוד, יש אנשים טובים, פחות טובים, אני לא רואה כרגע את המחליף שלו, בטח לא בהיבט הביטחוני. כן. ולכן, אם הוא היה עמוד, אז הוא אומר, ואז זה איכשהו ייצר את הגשר. אני, בעיקרון בתקופה היותר האחרונה, אני מגיע מאזורי השמאל
אתה יודע, השבט שממנו אני גדלתי, ממנו הגעתי, אבל סבא שלי היה מצביע ליכוד מאוד אדוק, ולא היה משנה מי עומד שם, ולא היה משנה מה האלטרנטיבות. מצביעי ליכוד האדוקים היו פשוט כשבט, כמו שאתה תיארת, ויש בזה ערך שאני מבין. משהו שאני רוצה להתעכב עליו במה שאתה אמרת, זה העניין של אתה עצמך רואה את המפה כאיש ימין, אתה לא רואה מישהו שהולך עם ערכי האדמה שלך. אתה יכול להסביר לי קצת יותר מה המשמעות של זה מבחינתך? כן, ולמה זה לא נוגע לליכוד הנוכחי? כן, אז אני אעשה השלמה למה שאמרתי קודם, ואני אומר את זה מהיכרות כזאת קטנה של נתניהו. כי אני לא יכול לסקוף לעצמי איזו היכרות רבת שנים, ובטח לא אינטימיות, אבל הכרתי ונחשפתי לנתניהו ולמעגל הקרוב, וחוץ מזה שאני חי בארץ, ובטח גדלתי במערכת הביטחונית וזה, אז אני ככה מכיר דברים מקרוב. נתניהו בעיניי הוא מנהיג טוב, אך ורק שיש לו מי שיפעיל עליו לחץ ויוביל אותו. כי מעצמו זה לא יקרה. והעדות זה כל התקופה שהוא היה מנהיג עד 7 באוקטובר. אני חושב שחוץ מהפן של האוצר, כלכלי, פיננסי, ששם הוא כן יזם ושם הוא כן הוביל, אז נתתי את הדוגמאות. ריבונות באיו"ש, משילות בארץ ישראל, בנגב, ערביי הצפון, יציאה למלחמה, שינוי המצב הביטחוני, הגנה יותר טובה, כלום. מתי כן? כשמפעילים עליו לחץ. ואז הוא הופך להיות האדם הכי חזק שיכול להיות. תומכים אותו ומפעילים עליו לחץ. אגב, אם סמוטריץ' ובן גביר היו מבינים מה זו מלחמה, כל המלחמה הזאת הייתה נראית אחרת. ב-16 בינואר לא היו נותנים להרצי את שיטת הפשיטות. היו באים לנתניהו ואומרים לו, אם אתה מקבל את זה, אנחנו פורשים. אבל זה חוזר לעניין האדמה, החשיבות שלך. אז העניין הזה שנתניהו ייבחר, זו הערכה שלי. זה ברור. הוא ייבחר בבחירות הקרובות. אבל אתם רוצים לקבל את נתניהו המשופר, לא הנתניהו של דור המדבר? אתם צריכים מושכים. והמושכים האלה זה צריך להיות ימין ליברלי, שאין היום כזה דבר, וימין ציוני דתי. אלו המושכים של נתניהו, לפחות בהיבט הביטחוני, כן? צריך להיות לו גם מושכים בהיבט המשפטי, כי גם שם הוא לא עשה שום דבר כל השנים, ובסוף זה יתהפך עליו. אבל אני לא בעולם הזה שאני יודע לייעץ בזה, אבל כן, צריך להיות לו כל הזמן מושכים. המושכים הם לפעמים מתוך המפלגה, אבל זה הרבה הרבה יותר חזק שיש מישהו בחוץ. במיוחד אם הוא לשון מאזניים בהיבט האלקטורלי. ואז נתניהו בשיא שלו. כי אז מופעל עליו לחץ, הוא מבין שהוא בסכנה, ואתה מוציא ממנו את המיטב. אני לא אומר את זה חלילה במובן הרע. כל אדם איכשהו, ככה נתניהו בנוי. ובעיניי. ולכן צריך ללכת לדבר הזה. עכשיו תראה, בואו נלך עכשיו לעניין של האדמה. אני אתן דבר לפני ואחרי. לפני 7 באוקטובר, שדענתי שעד שלא הגיעו סמוטריץ' ובן גביר, לא בדיוק היה משהו בהיבט של ריבונות באיו"ש, ואני לא מדבר רק על הכרזה מדינית ולהילחם באמריקאים, לא רק זה, גם למטה. אם נסתכל, שאמרתי לך ששרון האחרון שזה, היה לו תוכנית, והתוכנית שלו באה מלמטה אדמה. כל תוכנית ההתיישבות, הכוכבים מסביב, מזרח ירושלים, זה הכל הוא כמו בולדוזר, נצמד לציונות הדתית וחרש איתם. נתניהו הוא לא טיפוס כזה. הוא לא בא לא מהעולם הביטחוני של ההבנת מלחמה כמו שרון, והוא לא בא גם מהעולם של אדמה והתיישבות. כן. נתניהו הוא דור אחר, מסגנון אחר. בלי להיכנס עכשיו תפיסה, זה לא העולם שלו. שאתה מדבר, או דיברת איתו בעבר על המשמעות שלה, לא כזה מדבר אליו. ואם זה היה מדבר אליו, הוא היה עושה משהו בכל השנים האלה, כולל המשילות בארץ ישראל. פחות מדבר אליו, הוא מסתכל יותר דרך העיניים הפיננסיות, זה הרבה מתחבר גם לטראמפ. יש להם תפיסה מאוד דומה דרך הזה, שאפשר לעשות הרבה דברים כלכלית, וזה אגב נכון, אבל זה רק מה שנקרא יד אחת מיני רבות.
ותסתכל אחרי. לאדם כמוני, שאני מגדיר את עצמי ימני אמיתי, המלחמה הזו הייתה צריכה להסתיים אך ורק בתוצאה אחת, כיבוש והתיישבות. ואין חזרה, לא מחזירים את האדמה. כמו יהודה ושומרון וכמו רמת הגולן של 67. כי זה הדבר היחידי שמבינים הערבים. לצערנו הרב, זה השכונה שלנו, זה המזרח התיכון. כשאנחנו כבשנו את רמת הגולן, אסד, האבא והבן, קמים כל בוקר, לא עצם בגרון, הגרון סתום, לא יכולים לנשום, נחנקים כשהם רואים אותנו על האדמות. זה יטריף אותם. הם לא יכלו לחיות עם זה. הפלסטינים לא יכלו לקבל את העובדה שכבשנו את יהודה ושומרון והחלנו שם את הממשל הצבאי. לא יכלו לקבל את זה. על זה בא כל האינתיפאדה והפיגועים מערפאת והלאה. המצרים לא יכלו לקבל את זה. המצרים יצאו למלחמה ובסוף הסכם השלום על הפיסה האחרונה של טאבה. כן. סליחה על זה, המסריחה הזאת, הלכו ולא ויתרו. אתה אומר זה היבט ביטחוני. האדמה, בטח, האדמה זה לא סתם אדמה. האדמה זה ההתיישבות, והריבונות, והמשילות, זה שם המשחק. הוא לא קיים בעולמות של השמאל. בעולמות של השמאל זה החלומות כאלה של שלום, מזרח תיכון אחר, חדש. יש להם אשליות כאלה לחבר'ה האלה, כי הם לא מבינים ערבים. הם לא מבינים את השכונה שלנו. הם חושבים שהצד השני כמונו, ואפשר לדבר איתו בסבב, והצד השני לא כמונו. מה לעשות? הוא לא כמונו. ולכן תסתכל דרך העיניים שלו, ואם אתה מסתכל דרך העיניים שלו אחרי 7 באוקטובר, לפחות ממסדרון נצרים צפונה, זה היה צריך להיות שלנו, אף פלסטיני אחד לא שם, לא כמו ביהודה ושומרון שכבשנו והשארנו אותם, כולם דרומה, ושם התיישבות יהודית. וכשהם היו קמים כל בוקר, הם היו צריכים לקום כמו הסורים, כמו הלבנונים, כמו המצרים, כמו זה כל הזמן להסתכל ולהגיד מה עשינו. תראה מה זה, לקחו לנו את האדמה ויש שם התיישבות. זה נקרא ניצחון. אין דבר אחרי 7 באוקטובר. מה קרה? מה קרה ברגע האמת שכוחותינו היו ככה, כמו שחונקים עם 2 ידיים את הצוואר, על העיר עזה, ולא נשאר לנו הרבה מחנות המרכז והמואסי בדרום, היינו מחסלים אותם. מה קרה באותו רגע? נסיגה. נתניהו הלך וחתם ובחר בחטופים. כל המלחמה, כולם הבינו, דרך אגב זה גם משהו שאני טבעתי חזק, ולאט לאט העסק הזה אומץ בכל מיני אולפנים, טבעתי את העניין הזה שלא ניתן להשיג את 2 המטרות של המלחמה, גם לנצח את החמאס וגם את החטופים, לפחות להביא אותם בחיים, כן? ואת כל הגופות ביחד. זה מתנגש. למה? כי החמאס לא יוותר על הקלף הכי חזק שלו. אגב, זה לא קרה בשום החלפת שבויים, לא חיזבאללה, לא חמאס, וחטפו לנו כמה וכמה פעמים, והתמודדנו, לא קרה מעולם. לא קרה מעולם. העסק הזה הוא מה שנקרא הקלף הכי חזק שלהם, והם לא יוותרו. ולכן זה מתנגש. גם כשהיינו עם הידיים ככה, הם אמרו לנו לא. לא תקבלו. לא תקבלו את החטופים. לא הולכים איתכם אפילו לעסקה, עזוב אותך את כולם. בוא נלך לפעימה ראשונה. אתה זוכר כמה ניסו וזה, זה לא עזר. זה ולכן כשהוא הלך לוושינגטון, וישב וחתם מנטרה, ונכון שיש שם את הסעיפים של פירוז זה, גם בחיזבאללה יש את הסעיפים האלה. הם כתובים, שנה שלמה, מה קורה? כלום. נתניהו הוא מספיק חכם ומספיק חד בחושים, שהוא הבין שהוא צריך לבחור. הוא הבין את זה. וכשהוא היה בפאתי העיר עזה, וסוף סוף גם הרמטכ"ל התגייס למרות כל המקלות בגלגלים שזמיר תקע לו שמה, הוא לא היה שם. הוא לא היה שם. הוא רצה להשיג את 2 דברים. מאוד רצה גם לנצח את החמאס וגם זה, אבל הוא הבין שזה לא אפשרי. ולכן כשבעצם טראמפ נתן לו את ההזדמנויות, אני לא יודע אם אתה זוכר שהיה את הקטע של עד מוצאי שבת, יש לך עכשיו 48 שעות צא וזה, כן, ונתניהו בוא. התמהמה וניסה עוד זה, ולהביא עוד חטוף ועוד חטוף ועוד חטוף. אגב, ככה אמרתי, היכרות כזאת קטנה, אבל הרושם שלי היה, וכל אלה שהיו מאוד קרובים אליי שמעו את זה, שאני אומר, נתניהו לא יוכל לחיות עם עצמו,
בלי להביא את החטופים. לא קשור לקפלן, לא קשור לכל המאמץ והלחץ של התקשורת וכל מה שקרה ברחובות שם והכל. הוא כאדם, שאני הסתכלתי עליו, וניסיתי לראות האם הוא בן אדם מספיק מחוספס, מספיק קשוח בשביל להגיד, אנחנו הולכים לניצחון הזה, ומה שאני אצליח להביא מהחטופים אני אצליח, גם אם זה יהיה חצי, וגם אם ירצחו, אבל אני הולך לזה, כי זה המשמעות של 7 באוקטובר, הוא לא שם. זה לא האדם. זה דווקא... לא במובן הרע, אגב. כן. מבחינתי, כימני, זה בוודאי לא דבר טוב, אבל כשאתה מסתכל עליו כאדם, זה הלב שלו. כן. זה הלב שלו. נראה לי זה מרכיב חשוב לשלהב את ההמון שהצביע לך. אתה צריך להיות אנושי גם ולהראות הומניות בהקשר הזה. יש פה גם עניין פוליטי, מההיבט הזה שאני חושב שהוא הבין שעם החטופים אתה לא יכול לשחק. כן. או שהם פה, או שהם לא פה. אתה אומר המצפון שלו, לא יכול... לא, זה הצד האישי. עכשיו כן. אני שם רגע את הצד... מבחינה אישית אני חשבתי שהוא יהיה מעין... לא יודע אם זו השוואה טובה, אבל מעין בגין כזה, אחרי שהוא הבין מה קרה בשלג, לא שזה היה דבר רע, אבל ככה הוא תפס את זה והתכנס בעצמו, וגם רעייתו נפטרה וזה, אבל זה משהו אחר, כן? אז קצת כן. קשה לעשות את ההשוואה, אבל בסגנון הזה, אני הסתכלתי על נתניהו ואני אמרתי, אם הוא לא מביא את החטופים, ומייצר הצלחה אמיתית בעניין הזה, הוא עם עצמו לא יוכל לחיות. אבל יש גם את ההיבט הפוליטי, שאני לא פוסל אותו, שבהיבט הפוליטי ייתכן שהוא אמר לעצמו, כשאני מביא את החטופים, זה חותמת הצלחה שאין עליה עוררין, כי החטופים, כמו שאמרתי, או פה או לא פה, ויש משפחות שיושבות פה, זה לא יעזור. אבל עם הניצחון של החמאס אפשר לשחק. כן, ניצחנו, אז הם באמת כבר הרוסים, אפשר לשים דברים אפורים. והציבור יבלה את זה, הציבור הימני. כן. ולכן זה משרת. עכשיו, כשהוא הלך לשם, אני הייתי מאוד נגד. עכשיו יש, הכל כתוב, אני אז בזמנו עוד הייתי פעיל ב-X וכתבתי והתראיינתי, שמרו אותי בכל מקום. גם כשטראמפ הגיע לכנסת, אמרתי, אני לא משתתף בפסטיבל הזה. אני לא משתתף בחגיגה הפייק הזאת. למה? כי, ופה, אני אגיד לך משהו כזה, תשבע. אתה יודע, אנשים שואלים, איך יכול להיות שהייתה קונספציה כזאת בערב 7 באוקטובר? איך יכול להיות שאף אחד לא אמר לעצמו את מה שקוראים, האיפכא מסתברא, ולא מבינים, היה סימנים מעידים, וזה איך יכול להיות? כשאתה מאוד רוצה להאמין במשהו, כאדם, אתה לעולם תאמין בו. אגב, זה נכון לאדם בחיי המשפחה שלו, בזוגיות, במשפחה, וזה נכון עד למעלה. כשאדם רוצה להאמין במשהו, שאתה רוצה להאמין בתפיסת עולם שלך, שהחמאס מורתע, שאם אתה תיתן לו דברים מסוימים, הוא יהיה מערבי כזה כמוך, כנראה ששום פיסת מידע לא תטלטל את החומה הזאת של הקונספציה. היה פעם אחד מפקד 8200 לשעבר ז"ל, שהיה מפקד 8200 ביום כיפור, יום בפורת, שאני עוד זכיתי לשמוע הרצאות שלו שהייתי צעיר בחיל המודיעין, והוא כל הזמן דיבר על הקונספציה. והוא אמר, מה זה הקונספציה? תארו לכם שיש עכשיו תותח, הוא יורה כדורי ברזל על החומה, ועל החומה כתוב קונספציה. זאת החומה, היא לא מתפרקת. אם הוא יורה כדורי ברזל, החומה לאט לאט צריכה להיסדק וליפול, ואז הקונספציה תתרסק. אבל מה קורה לבני האדם? כל כדור ברזל נטמע בתוך החומה ומחזק אותה ומשתלב בתוכה, והסימן המעיד רק הופך להיות משהו שהפרשנות שלי אליו, לא, זה מחזק את העמדה שלי. לגמרי. וזה טבע האדם. לגמרי. זה טבע האדם. לכן קשה לכעוס על אנשים שהם בקונספציה, כי זה אנחנו. זה אנחנו, זה אני, זה אתה, זה כולם. כלומר, יראו עליך כדורי ברזל, ואתה תגיד לעצמך, זה גשם. לגמרי. יש גשמי ברכה. אז למה הבאתי את כל הדבר הזה? כי זה לדעתי מה שקורה היום לימין. אין ולו אחד באולפני הימין, שקם ואומר, היו שתי מטרות שאי אפשר היה להשיג אותם, ונתניהו בחר בחטופים. אין אחד כזה. וכשאני אומר את זה, תוקפים אותי ואומרים לי, אתה סקפטי,
אתה דטרמיניסטי, אתה זה, אתה פה, ואתה תראה שאוטוטו ננצח את החמאס. אוטוטו צה"ל להיכנס ויכבוש וזה, לא. אתה מסתכל על זה רגע ואתה אומר, זאת קונספציה. למה זה בא? כי קשה להם לקבל שנתניהו בחר בחטופים. קשה להם. כי מבחינתם נתניהו ישיג את הכל. גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה. וזה לא, מה לעשות, המציאות היא לא כזו. לא בגלל שהוא לא רצה. אני לא אשתמש לעולם במילים שהוא מכר אותנו, בגד בנו, ממש לא. פחות קשוח, פחות מחוספה, פחות עם כזה, מה שנקרא, מנהיג שמבין מה זה ניצחון, זה כן. כן. וגם לא היה מי שימשוך אותו. אף אחד לא קם ופרק את הממשלה, מהימין, הימין כמו שנקרא. לכן אני טוען שבאירוע הזה הם בקונספציה עמוקה. אני מסתכל על האולפנים, תשמע, אני רואה אותם, זכיחות, ועיניים מזוגגות כאלה, ובתחרות מי יותר אוהב את נתניהו, מי יותר מעריך אותו, מי יותר מבין איך הוא משחק שחמט טוב. אין אצלהם זה, הם נכנסו לקונספציה כולם. אתה יודע, אני מדבר עם אנשים, כולל פרשנים צבאיים, מלא אלה שפחות מבינים וחולמים על המזרח התיכון החדש, עם כל הכסף והשטויות האלה. אני מדבר על אנשים שבאמת גדלו בעולם הזה, שמבינים מה זה ערבים. ומבינים ערבים במובן של האויב שלנו, כן? אני לא מדבר על מה שנקרא, כל המעיינות תהום נסתמו, ואתה מסתכל והם אומרים, כן, יש עוד תקווה. זה גם נובע מהרצון שזה יקרה. אז הבן אדם שכנע את עצמו, רגע, זה עוד לא הסוף, עכשיו זה, מבחינתי המשל זה בן אדם שנופל, ממגדל גבוה. ואתה מכיר את הבדיחה, so far so good, ששואלים אותו בדרך, אז זה עוד מעט זה יקרה. עוד מעט ננצח את החמאס. עכשיו תשמע, גם המקרה הקיצוני הזה, שחמאס יסכים להתפרק ותהיה פירוש של הרצועה. מה שלא, אין סיכוי שזה יקרה, והדוגמה הכי טובה שאני מביא כל הזמן, כי אנשים אומרים, מאיפה אתה יודע מה יקרה? אני אומר, תסתכלו על לבנון. תסתכלו על לבנון, לבנון זה סיפור אחר וזה, נכון, לבנון זה סיפור אחר, אבל זה מהות ארגוני הטרור הרדיקליים האסלאמיים, וזה נכון גם למדינות. היום זה גם סוריה, טורקיה, איראן. עד שלא תחליף את ההנהגה, או לא תחליף אני לא יודע מה, תחליף את כל הציבור, כן? במקרה של החמאס זה כל התומכים מלמטה. אז אני אומר, אתם יודעים מה? אני זורם איתכם. בואו נגיד שחמאס הולך איתנו על האירוע הזה. מתפרק מרצונו. אז מה האלטרנטיבה? רשות הטרור הפלסטינית. מה נתניהו אמר? לא חמאס ולא רשות. זוכרים? לא אבס ולא זה. לא אבס ולא חמאס. זה מה שנתניהו אמר. לא יהיה רשות פלסטינית ביום שאחרי. רשות הטרור הפלסטינית לא תשלוט בעזה. אז דחיל רבק, מי ישלוט בעזה? מי ישלוט? הוא יתקוף. מי ישלוט? מי? זה הרי ברור שזה או חמאס בסבירות הכי גבוהה, כולל נשק וכולל הכל, או הפלסטינים שכבר יש להם דריסת רגל עם הממשלה הטכנוקרטית. עכשיו תראה, דיברנו על התותח שיורה כדורי ברזל, אז האירוע הראשון זה שהוא בחר בחטופים, הכדור ברזל נתקע בחומה, במקום לרסק אותה, נטמע בתוכה וחיזק. לא, אוטוטו יבוא הניצחון גם על החמאס. אחר כך מדברים על נסיגה שלנו וקו צהוב. אחר כך שלב ב' מתחיל, מה הם אומרים? אין שלב ב', הם לא רואים את הכדור ברזל אף לתוך החומה. הם עמוק בקונספציה. לא, אין בכלל שלב ב', שמעתי את אחד הגדולים שלהם, אין בכלל שלב ב', זה בכלל תוכנית 20 הנקודות, ואל תתייחסו לשלב ב'. אחר כך אומרים, לא תהיה ממשלה פלסטינית, או ממשלה שאנחנו קוראים לה טכנוקרטים, שזה פלסטינית במילים לא מכובסות, שלא לדבר ממשלת בובות של חמאס, ואם במקרה הטוב ממשלת של הרשות. מה הם אומרים? תראה, זה הגיע למצב כזה שהתגובה הייתה, שמתם לב איך לשכת ראש הממשלה הגיבה מהר כבר במוצאי שבת, על הממשלה הזאת שהיא מתנגדת לה, על המועצה הזאת הפלסטינית, וראש הממשלה אמר שהוא ישלח את שר החוץ לטפל בעניין. תגידו, אתם אמיתיים? לפני 4 שניות הוא נחת. אתם כולכם אומרים שהתאום בינו לבין טראמפ כזה. הוא לא ידע.
וואלה, רחמים לא ידע. בטח שהוא ידע. בטח שהוא ידע על המועצה הזו. בוודאי, הוא מתואם עם טראמפ על הכל. מה, הוא כאילו חזר לארץ, ודקה אחרי שהוא חזר, טראמפ התקיל אותו ועשה לו כיפה אדומה. זה המחשבה שלכם. שם אתם חיים. ואם זה כל כך חשוב לנתניהו, הוא שולח את גדעון סער? הוא בעצמו היה נלחם נגד טראמפ. לא, זה משהו יכול למכור לציבור, על מנת שהגלולה תהיה יותר מתוקה, ואחר כך מעבר רפיח. ותאמין לי, זה לא קשור לערן בילי. כן. היה חוזר, לא היה חוזר, אלא אם כן היו יודעים שבכוונת מכוון החמאס מונע, אבל נגיד שהחמאס לא היה יודע, אתה היית פותח את המעבר, כי זה חלק משלב ב', לשאול אותך בכלל, עם כל הכבוד. אז בסדר, מצאנו לשמחתנו, והבאנו לקבורה את החטוף האחרון, והמעבר נפתח, אמרו שהוא לא ייפתח, וככה זה יקרה. עוד כדור ברזל יעוף לחומה, ועוד כדור ברזל. אגב, הכדור הבא, הקרוב מאוד, זה שיקום. כשיש שיקום, איך נילחם? איך תילחם? מה, לא ימין, יפנו את כל ההריסות, תתחילו להרים בניינים ואתה תתקוף אותם? זה נראה הגיוני למישהו שהטורקים והקטרים וכל שוננו שם בתוך הרצועה, ואנחנו נתקוף, לא מעביר, שלא לדבר על כיבוש והכרעת החמאס, לא יקרה. אז איך בכל זאת ימכרו את זה? אני כבר יכול לתת לך תרחיש, אנחנו היום זה, יש תאריך לפודקאסט הזה? כן. אני לא נביא, אבל אני כבר אומר לך מה יקרה. ימצאו את הנוסחה לפירוק החמאס. מה זה אומר? כי זה כבר רץ באוויר כבר תקופה, המצרים יזמו את זה, הקטרים יזמו את זה, הטורקים מדברים על זה, רעיון כזה גם עלה בחיזבאללה בצפון, זה לא, אני לא מחדש פה כלום. מה משאירים להם ולמה לא משאירים להם? למשל, לא נאפשר להם לייצר רקטות או אמל"ח שיפגע בישראל, אבל נשקים קלים, נונטט אישי כמו RPG, רימוני יד, כאלה דברים, נשאיר להם. תחת איזה כותרת? הגנה עצמית. תחת איזה כותרת אתה רוצה? ככה זה הרשות הפלסטינית. ברשות הפלסטינית יש נקל. ואנחנו חיים עם זה טוב, כתף ליד כתף, ביהודה ושומרון כבר שנים, אז למה חמאס לא? ולכן ימצאו את הנוסחה, איך הישראלים יוכלו להגיד, ניצחנו ופרזנו ופירקנו, ואיך החמאס יגיד, לא היה ולא נברא. ברור. מה יקרה אבל באמת, אחרי שימצאו את הנוסחה הזו, החמאס ייצר רקטות במנהרות. ברור. לא עוד שנה, לא עוד שנתיים, זה יקרה. אתה לא חושב שאפילו לא בשנתיים הקרובות? כי נראה לי ש... אני לא יודע להגיד איך זה, כרגע אין אף גוף שיפרק אותו באמת, חוץ מדיבורים. עכשיו, כולם מתרשמים מטראמפ. כולם מדברים על העוצמה שלו. איזה עוצמה יש לבן אדם הזה? במזרח התיכון. גם פה הקונספציה לא קורסת. כדור ברזל ועוד כדור ברזל. הכדור הראשון זה חיזבאללה. סופר אותו. כמה פעמים, איך קוראים לה? השליחה הזאת הייתה באמריקאים, וישבו עם שלט לבנון, ואיימו עליהם. איומים. כלום. חיזבאללה עושה כשלו. לא משתף פעולה, לא מתפרק מנשקו, לא דרום ליטני, לא צפון ליטני, לא שום דבר. עברה שנה. הכדור ברזל שנורא לקונספציה, שינה אותה? לא. סוריה. ג'ולני סופר את טראמפ? עזוב שהוא נתן לו לגיטימציה, אבל גם כשהוא איים עליו, לאחרונה, שאמר להם, אמר לו, תיזהר עם המיעוטים, על הסיפור של הקורדים. מה הוא עשה? בוא נסתכל על מה הוא עושה לאנשים הקורדיות, הלוחמות. שוחט, אונס, טובח, שורף, עושה את כל הדברים האלה, ולא רק להם, לכל המיעוטים בזה. כי הוא מה לעשות? הוא טרוריסט על, זה הג'יהאד הסוני, שהוא הרבה יותר גדול מהשיעי אגב, וזה האיום הבא שלנו על מדינת ישראל. איראן. מה קרה דקה אחרי שטראמפ איים? הורידו את השלטר, החשיכו את המדינה וטפחו אלפים. והיום הם לא מוציאים להורג, היום הם לא עושים משפטים. ברור שהם עושים, אז מה אם הוא איים? אז יכול להיות שהוא יתקוף, ואז סוף סוף מישהו יתייחס אליו במזרח התיכון. אף אחד לא חושב שמה שהוא עשה בוונצואלה, או האיומים שלו על גרינלנד, בשכונה שלנו, במזרח התיכון, אנחנו לא מבינים את האירוע, לכן אני אומר, תסתכלו דרך העיניים של הערבים, דרך העיניים של האסלאם, דרך העיניים של הרדיקלים האלה. כי אם אתם לא תסתכלו דרך העיניים שלהם, אתם תחשבו שבאמת טראמפ יש לו עוצמה. גם חמאס לא סופר אותו. וגם לא החות'ים. הלך עשה איתם הסכם, אז מה, הם פתחו שם את המצור? ספגנו מהם יום יום. ספרו אותו. אנחנו כולנו מוקסמים.
לכן, אין ספק שטראמפ הביא שינוי קיצוני, כן? אני לא מקל ראש. והתמיכה שהוא נתן לנתניהו ולמדינת ישראל, אין לה אח ורע. במיוחד אחרי כל החרא שאכלנו שם מביידן וקמלה וכל מה שהיה יכול להיות חס וחלילה. טראמפ הוא אירוע מאוד מאוד חשוב, אבל חבר'ה, לא קונספציה. תסתכלו דרך העיניים של הערבים ותבינו שהם עושים הפוך לכל מה שהוא אומר. הם לא מתייחסים לאיומים שלו. אולי אחרי שהוא יתקוף באיראן והיה והוא גם יצליח, מישהו יתחיל להתייחס. נכון, עכשיו הוא לא תקף בשום מקום במזרח התיכון. כן. הוא לא תקף בשום מקום, אפילו לא את החות'ים. ברור. ואנחנו עשינו את העבודה המלוכלכת. אז הוא לא מייצר אפקט הרתעה. ולכן ניקח את זה חזרה לעזה. אז יש פה שתי אפשרויות. אפשרות שבאמת נתניהו, מה נתניהו היום אומר? אחרי כל הכדורי ברזל שכבר נורו וריסקו את החומה וזה לא עזר. עכשיו הוא אומר, לא יתחיל שיקום עד שחמאס לא יפורק. אז יש שתי אפשרויות. שיקופפו אותו, וכן יתחיל השיקום, ולא משנה צה"ל ייסוג, לא ייסוג, יתחיל בצד שלנו, יתחיל בצד שלהם וזה. ואפשרות השנייה, שכמו שאמרתי, ימצאו איזו נוסחה מכובסת לאיך החמאס שיתף פעולה, ונמשיך הלאה. אלה שתי האפשרויות. האפשרות הראשונה, שאנחנו ניכנס ונכבוש, אני לא רואה אותה קורה. עכשיו תראה, בואו נסתכל רגע על היום שאחרי. לא מחר בבוקר. טראמפ בסוף זה הכהונה, לא טועה, כן? האחרונה שלו. אנחנו לא חושב שיכול להיבחר עוד פעם. כן, ברור, הוא לא יכול. נתניהו אין לדעת, אני מדבר נתניהו שיבחר כנראה גם בבחירות הקרובות וזה. בואו התפקיד שלנו אחרי 7 באוקטובר, ובכלל זה היה נכון תמיד, אבל 7 באוקטובר חידד את זה בצורה משמעותית. זה לא להסתכל מחר בבוקר. תסתכל רגע טיפה רחוק, כי זה העתיד של הילדים והנכדים שלנו, של עם ישראל. מי ישלוט בעזה? מי ירוויח מכל הבניינים והבתי מלון, ועכשיו מדברים בכלל על שדה תעופה ונמל ימי, מה שישראל התנגדה כל השנים. מי ירוויח מזה? אז אם לא יהיה חמאס, תהיה רשות פלסטינית, אבל בסוף הפלסטינים גרים שם. לא יהיה מישהו אחר שירוויח, ומי שירוויח במעטפת, מבחינה מדינית, זה מדינות כמו קטר, תומכת טרור, כמו טורקיה תומכת טרור, כולם בג'יהאד הסוני, הטרור הסוני הקיצוני, הם תומכים בו, טורקיה בג'ולני, קטר כבר אנחנו יודעים, והמצרים שנמצאים ככה מבחינתם זה רשות פלסטינית עדיפה על חמאס, כי ברור שהאחים המוסלמים זה גם איום על המצרים מבפנים, וזה יהיה הסיפור, או רשות הטרור הפלסטינית או חמאס. זה הסיפור, בסבירות גבוהה חמאס, כי גם אם הרשות תשלוט זמנית, ישחטו אותם, ועזה תישאר חמאסית. כן. זה לא יעזור, כי עזה היא חמאסית. מי יגור בכל הבניינים האלה? מי ירוויח מכל העסקים האלה? הפלסטינים. אלה הבלתי מעורבים. וכמובן, כל מיני עשירים למיניהם, מיהודי אמריקאי, דרך ישראלי, דרך אמריקאים כאמריקאים, ממשפחת טראמפ, וקטרים וזה, הם כולם ירוויחו. ופה, זה יהיה העתיד. ולכן, זאת הייתה הביקורת הקשה שלי על נתניהו באירוע הזה. אתה הבטחת ניצחון. לעגו לנו. כשאנחנו דיברנו על הניצחון המוחלט, כל הדימוי שהיה בכובעים, לעגו לנו. אני אומר לך שאנשים מהצבא התקשרו והיו, מה עם הניצחון המוחלט שלך? ואני האמנתי בזה. כי אני מאמין בניצחון הזה. ואני הייתי מאלה שחשבו שהמלחמה לא יכולה להיגמר אחרת, אלא בניצחון, על מנת שהם יראו את זה. וחלק מהניצחון, כמו שאמרתי לך, זה כיבוש והתיישבות. מה עם האמירה של לא רשות ולא חמאס? זה גם האמירה שלך, נתניהו. אמרת, רשות הטרור הפלסטינית לא תשלוט בעזה. אז כן, היא תשלוט. או היא או חמאס. אז בחרת בחטופים. אני לא מצפים ממך שתקום ותאמר את זה, כי אתה פוליטיקאי. אני לא אומר את זה לגנאי. אתה לא תבוא ותגיד, בחרתי בחטופים על פי ניצחון חמאס, אתה תנסה להראות שאתה גם מנצח את החמאס. וגם אם תצליח, אז אתה תגיד, טוב, רשות פלסטינית, כן. אז הנה יש לנו אותה ביהודה ושומרון, נסתדר איתה גם בזה. פה זה נקודה שאני... והאירוע הזה, זה אירוע טרגי בעיניי, כן. ואני רוצה להגיד עוד משפט הכי קשה בעולם, כי הרבה אוהבים לדמות את המזרח התיכון החדש דרך הסינגפור העזתי העתידית.
ואני אומר את זה אומנם אולי ממקום מאוד אמוציונלי, ויסלחו לי, שכל מי שירוויח ולו שקל אחד בעזה, שיהיה לו לתרופות שלא יעזרו לו, ושהסרטן יהרוג אותו. למה? כי הכסף הזה זה הדם של הנופלים שלנו, הנופלים הקדושים, שנלחמו למען הניצחון, ובאים עכשיו לעשות עליהם קופה. עכשיו באים לעשות עליהם קופה, ויש אנשים שתומכים בזה. יש אנשים שתומכים בתוכנית הכלכלית הזו, על חשבון הדם של הנופלים. וזה אירוע בעיניי, אני לא יכול להקל אותו. לא יכול להקל אותו, ולא חשוב שלאנשים האלה יש חלומות, שיחלמו כמה שהם רוצים. פה זה על הדם של החללים שלנו שנלחמו למען ניצחון. הם לא נלחמו רק בשביל שחרר חטופים. כל הנופלים רצו לנצח את החמאס. לא כל. יש פה אני ברשותך, כן יש את עניין אני לא בטוח האם לא לקרוא בכלל להשבת כל החטופים ניצחון. אני הייתי במקום, והרבה ציבור גדול גם כן, שוויתר עליהם ברמת, כאילו זה לא יקרה, לא ויתר חס וחלילה ממקום שלא רוצה, אלא ממקום של לא מאמין שתהיה בכלל אפשרות שהם יחזרו, כי זה באמת, כמו שאמרת גם, הקלף הכי חזק של חמאס, למה שהם בכלל יחזירו אותו. אני רואה את זה כן כמהלך דיפלומטי חכם, וכן כמשהו שבאמת הרים פה רוח, ואולי יש בזה הרבה יתרונות. אני כן רוצה שלא תחשוב שאני מקל ראש בהחזרת החטופים. זהו. אף אחד לא האמין שכולם יחזרו בחיים. זה כן הישג מאוד מאוד גדול. זה הישג עצום. אוקיי. אבל תראה, אתה יודע מה קרה לקונספציה? דיברנו על הקונספציה. שאנשים מאמינים שיש ארוחות חינם. שבמזרח התיכון, שבשכונה שלנו, יש אשכרה ארוחות בחינם. כן. הם גם ויתרו על הקלף הכי חזק שלהם, והם גם אמרו, בואו חבר'ה, אנחנו נוריד את התחתונים ותיקחו לנו את הנשק ואת השלטון בעזה. תגיד, זה אמיתי? ואשכרה אנשים מאמינים בזה, הם כל כך בקונספציה, שהם אומרים, כן, ברור, כן, נכון, הם היו במצוקה. מה זה היו במצוקה? אנחנו היינו על העיר הזה ככה והם לא נכנעו. לא, לטורקיה ולקטר ומצרים רוצים לעשות כסף, אז לחצו על חמאס. אתה יודע איזה המצאות ממציאים? כן. רק בשביל להחזיק בקונספציה. לא, לחטופים, שזה הישג עצום. הישג לא יאומן אגב, לא יאומן, אין לו אח ורע בכל תולדות המלחמות והשבויים והטרור, אוקיי, זה ever. סייג שחשוב. אבל, וצריך להגיד את האבל הזה, יש לזה מחיר, והמחיר הוא לוותר על מטרת המלחמה השנייה, שזה ניצחון חמאס, או שהרשות לא תשלוט בעזה. אין כזה אגדה שגם וגם. לגמרי, כן. אני איבדתי חייל מאוד קרוב במלחמה, שלא זכה לראות את הרגע הזה, ואני יודע שהוא נלחם בשביל זה. היו לא מעט כאלה, היו הרבה אנשים, ממש נלחמו בשביל להחזיר את החטופים ברמה אישית, הכירו אנשים גם. זה אירוע כואב בטירוף, שאשכרה איכשהו הצלחנו לסיים אותו, שזה הישג יוצא דופן. אני רוצה אבל ברשותך, כי אני ממש מבין את מה שאתה אומר, והניצחון המוחלט מאוד חשוב לציבור מאוד מאוד גדול. אתה בעצם אומר פה משהו שאני לא יודע אפילו לדמיין איך יאכלו אותו. באמת מעניין אותי לראות. אני אשמח שתגיבו, אני בטוח שתגיבו ממילא. על העניין הזה באמת הימין אכל את הניצחון המוחלט, יצא כריח מכאן ומכאן, מה שנקרא. מוכרים לו. כאילו אתה אומר שהימין פחות אכפת לו מהחטופים? לא. לא, אני אומר לא יצא קרח מכאן מכאן. השגנו את החטופים. יש לא, המון ברור. אנשים בימין שזה יקר לליבם, אם לא כולם. ברור. זה לא מה שאמרת. החטופים לא מתחברים עם קפלן. כן. קפלן בעיניי זה ניצול לגמרי. הקמפיין של אני החטופים. בכלל לא הלכתי לשם. הקרח הוא יצא בזה שהוא מאמין שעדיין יש אפשרות להגיע שבעזה, לניצחון. קודם כל מאמין בעזה של המזרח התיכון החדש. כן. לא רואה את קטר ואת טורקיה ואת מצרים ואת החמאס או את הרשות הפלסטינית, וחולם חלומות אז בדיוק, את זה אני רוצה ברשותך לחבר, שנחזור לנקודה שממנה התחלנו, עם הרצי ועם רונן בר ועם השב"כ והמטכ"ל, שלדעתך בעצם מואשמים בדברים מאוד מאוד חמורים. אני חושב שגם ההקשר הזה חשוב שנתמקד בו. עניין הניצחון והיכולת לנצח. שאתה גם, כמו שנגעת בוועדת וינוגרד וכל הדברים שאתה גם בשירות שלך ראית, ואתה איש מודיעין באמת שעבר המון, אתה ראית כמה זה לא אפשרי בקונספציה הנוכחית, בכלל לדבר במונחים האלה, והרבה מהסיכול שאתה מאשים את הדרג הבכיר בצבא, שחתר תחת הממשלה והכל, היה כי אין בכלל את המונח ניצחון בתוך הלקסיקון.
איך אתה מסביר את זה, ומה החומרה של הדבר הזה ברמה האישית של האנשים, לדעתך? מאיזו בחינה מדינית? לא, מהבחינה הצבאית. תראה, זה שהצבא ויתר על ערך הניצחון, והסביר למה אי אפשר לנצח אויב כמו חמאס וחיזבאללה, וזה רעיון, שדרך אגב גם רעיונות מתים. כן, הקומוניזם, למה ללכת רחוק? התנועה הקיבוצית, רעיונות מתים. לא תמיד שצריך אפילו להילחם בהם. זהו, השאלה אם אפשר. הקיבוצית, הרעיון קרס בלי להילחם בכלל ברעיון. אז עזוב, אבל בטח לנצח את האויב אפשר. עכשיו תראה, אחרי 7 באוקטובר, אם אנחנו לא מנצחים את הניצחון הזה, זה בהיבט של טווח רחוק נחרט אצל כל הערבים. אצל האסלאם הקיצוני, סוני, שיעי, לא חשוב. יגידו, וואלה, תראו, אנחנו ב7 באוקטובר שחטנו, אנסנו, שרפנו תינוקות, עשינו בהם שמות, והם לא ניצחו. אתה יודע כמה כוח זה נותן? אנשים חושבים שעזה תהיה סינגפור. על כל בניין ועל כל כיכר יהיה על שם של שהיד, כמו סינואר, דף, אחרים. זה הנוער שיגדל שם, בין אם זה רשות פלסטינית פייק או חמאס. זה העתיד שלו. אנחנו ניצחנו את הישראלים ב7 באוקטובר, וגם אחרי 2 אנחנו פה על הרגליים, לא אנחנו פה על הרגליים, אנחנו גם עשירים. אנחנו נהנים פה מעזה שלא הייתה מעולם. תקשיב, זה טירוף. זה טירוף הדבר הזה. ונתניהו לא מבין את זה. כי הסיפור זה לא משהו משחק היום. היום הוא משחק משחקים טקטיים. איזה נשק, כן נפורר, אז לא נפורר. אז... הלו, ימין, אם אתה ימני ואתה מבין את זה, עזה תחת ממשל צבאי. כבושה, התיישבות, וזהו. לא רואים יותר. אין יותר מאשר ישראל בעזה forever, כמו באיו"ש. בדיוק כמו יהודה ושומרון. זה היה צריך להיות המשוואה של 7 באוקטובר. אתה מתעורר כל בוקר, ואתה הולך לבקש את המים ואת הלחם, ואת האישורים לעבוד מהמושל הצבאי. ככה היה צריך להיות. עכשיו זה כבר לא יקרה, זה ברור. לא, רגע, שנייה. זה ככה היה צריך להיות, וזה כבר לא יקרה בטוח. לא משנה איזה סיטואציה תקרה, לא יקרה. מה שיקרה, אמרתי לך, שירוויחו כסף מדם החללים, והחמאס או הרשות תשלוט. זה הסיפור, וזה הזיכרון ההיסטורי של 7 באוקטובר לטווח רחוק. אבל אתה מחבר את זה כן לנתניהו. אני שואל בכוונה על הדרג הצבאי, האם הוא רואה בכלל את הדבר הזה? האם זה משהו שמבחינתו מעניין כרגע? אתה שואל אותי לרמטכ"ל הנוכחי? לא. כן. לא, הרמטכ"ל הנוכחי, השיחת טלפון שהוא עשה למשפחה של רן גבילי, ששידרו אותה שהוא מהאוטו, מבחינתי, כשאני מסתכל עליו, הוא סיים את המשימה שלו. מה אתה אומר? ככה, הוא סיים את המשימה שלו. רק אל תגיד לו לכבוש את עזה עכשיו. רק אל תגיד לו. כלפי חוץ הוא לא יאמר את זה. כלפי חוץ הוא ישחק את המשחק וזה, ודרך אגב הוא נהנה לעקוץ את נתניהו, שעכשיו זה, כי הוא יודע שזה לא יקרה, אז עכשיו הוא פתאום גיבור. כשהיה צריך לכבוש, אז הוא שם מקלות בגלגלים כל הזמן. אחרים, יכול להיות שכן, אני מסתכל על מפקד פיקוד הדרום, העשור, אני חושב שכן, שהוא רואה ניצחון באמת מדם ליבו. אין הרבה כאלה. לא נשאר בצבא הרבה כאלה שבאמת זה. ולכן הצבא שלפני 7 בוודאי ובוודאי, מבחינתו ניצחון זה מילה גסה ולא זה, ולכן עשו הכל על מנת למנוע. וגם הרמטכ"ל החדש. אני חושב שמבין 3 הארגונים החזקים של מערכת הביטחון, יש לנו ראש שב"כ שיכול להוביל בטווח הרחוק את השב"כ לשינוי שלא היה מעולם. באמת אתה חיובי, מאמין? כן. כן. יש לנו בעתיד את המוסד, שאני מאמין תחת רומד שהוא גם ילך לכיוון החיובי, אבל אין לנו את זה בצבא. הבחירה של זמיר זה לא הבחירה מהסגנון של שב"כ ומוסד. פה הייתה טעות קשה מאוד שנתניהו היה צריך לקחת גם אפילו מישהו צעיר, תת אלוף, אפילו שלא היה אלוף, אם צריך, ולהקפיץ אותו, ובעבר הרחוק של צה"ל שלפני הרבה שנים, הרבה שנים, היו דברים. ולכן היה צריך להגיד, ואז כשהראש הוא כזה, הצבא לאט לאט מתחיל להשתנות, וגם זה תהליך ארוך. זמיר לא יוביל את הצבא לשינוי הזה של הניצחון ושל כל הדברים, ולכן זה לא קיים במערכת הצבאית, וזה
זה גם לא, לצערי הרב, קיים במערכת המדינית, כי גם הימין הדתי-ציוני לא מושך את נתניהו לכיוון הזה. כן. ואנחנו כבר אחרי האירוע. אנחנו נגענו כבר הרבה באופן שבו למעשה הרצי, לדעתך ולדעת רבים וטובים, בעצם מטייח ועושה הכל כדי שהתחקיר לא יציג רשלנות ולא פשעים ולא בדברים בסגנון. האם זו הסיבה לדעתך שהמטכ"ל לא מעדכן גרסה? כי התחקירים בעצם לא מראים שצריך. לא, אין חשיבות לתחקירים. זה משהו הרבה הרבה יותר שורשי ועמוק. אנחנו מדברים על דור המדבר, איפשהו אמצע סוף שנות ה-80. כן. שם נזרעים ונטמנים הזרעים שלימים צומחים להיות העץ הזה של צבא שלא חותר לניצחון והכרעה, שאין לו את המושג הזה. זה התחיל שם. לא משנה, לא נפרט ונגלגל את כל הזה, אבל זה לאורך שנים, רמטכ"ל החליף רמטכ"ל, מטכ"ל התחלף, מפקדי פיקודים, ונשאר לנו לוחמים ברובד הנמוך יותר של חטיבות, אוגדות, פחות או יותר שם זה נגמר. וככה גם נכנסנו למלחמה הזו. כמו שאמרתי... אתה היית גם מבפנים, ראית את הכל שם. כן, אני יכול לתאר לך גם את הסיבות ואת השלבים והכל, זה לא רק צה"ל. חברה ישראלית, שורשים התחילו ב4 אמהות של לבנון, ובסוף נסיגה, וזה המשיך, זה חברה ישראלית. וכן, זה גם ממשלה, זה לא שעכשיו הממשלה, אגב, לא רק נתניהו בכל כהונתו היה חלק מדור המדבר, גם אלה שלפניו, כולם דור המדבר. ואפילו שרון הגדול וזה, בסוף הלך עם ההתנתקות הזו. כן. אז זה הכל ביחד, בשביל לייצר שינוי, כמו שאמרתי, היה צריך לשים ראש אחר. אז כשאני מסתכל על הצבא עכשיו, זה לא התחקירים. אבל מפתיע... שמעת מילה מהרצי על התחקירים, מזמיר? לא. הרי ועדת תורג'מן הוציאה את זה. האם הוא יצא באמצעות דובר צה"ל, או בעצמו, ואמר, תראו, קרה מה שקרה בצבא, שלא קרה מעולם, א', ב', ג', עזוב את השפה שלי, שהיא קצת יותר אולי קיצונית ובוטה. תבוא תגיד את זה בשפה שלך, אבל תשים את האמת. אין התייחסות. ראית אותו יוצא בהתייחסות על הפצ"רית? אין התייחסות. אין התייחסות בכלום, כי בסוף זה הזרם. ולכן זמיר לא נמצא שם. האם בעתיד הרחוק, כי אני מאמין שהוא יעשה כהונה מלאה, זה 4 שנים, יהיה רמטכ"ל אחר, אנחנו לא יודעים. כן. אתה לא יודע איזה ראש ממשלה יהיה ומה יבחר, ואפילו נתניהו בחר בו, אז אנחנו לא יודעים. אבל הצה"ל זה ספינה ענקית, ולסובב אותה זה אירוע של בין 5 ל10 שנים במינימום. אשכרה, כן. ואתה צריך לשנות את כל הדיסקט, וכאן באירוע הזה, זה לא יהיה זמיר. כן. מה שאני כן חושב על זיני ורומן, אני לא חושב על זמיר. העניין של התחקירים, אני רוצה ברשותך להתעכב עליו עוד, כי אתה אמרת בהתחלה בעצם, שיש את הוועדת חקירה הממלכתית שאתה לא מסכים שבכלל היא בהכרח צריכה להתבצע, כי אתה גם לא מאמין בממלכתיות שלה, אבל יש עוד קולות שרוצים חקירות מסוגים אחרים. באיזה סוג חקירה אתה מאמין? מה אתה חושב שצריך לקרות פה בשביל שבאמת למצות את הדין והכל עם כל מה שקרה באירוע הזה? אין לי פתרון טוב, אני הכי רחוק מוועדת חקירה ממלכתית בגלל המערכת המשפט, ובית המשפט העליון וכל השחיתויות שאני רואה שם. ואני לא בטוח, או יותר נכון, אני יותר נוטה לחשוב שההצעה של נתניהו לוועדת החקירה מהסוג הזה, המפלגתית, אופוזיציה, קואליציה וזה, איך היא תגיע למסקנות? אני מנסה רגע לפרוט את זה, ולהיות פרקטי עם רגליים חזק על הקרקע. צד אחד יגיד א', צד אחד יגיד י', אין פה חיבור. כי בסוף החיבור הוא, כמו שדיברנו קודם על התחקירים של הרצי, כן. לא העובדות. עם העובדות קשה. אתה לא יכול למרוח עובדות. בסוף באים לך משפחות שכולות, משפחות חטופים, לוחמים מלמטה, וזה, אתה מבין מה קרה בבארי, ומה קרה, אתה מבין מה קרה בנובה בכל. אתה יודע, לכאן או לכאן, חייל הלך לפה לשם, זה לא האישו. זה לא הסיפור. הסיפור זה. אז על מה יריבו?
על המסקנות והלקחים. עכשיו אלה ירצו מסקנות ולקחים לערוף את ראשו של נתניהו, מהצד של האופוזיציה. אלה מהצד של הקואליציה ייקחו את זה לעריפה של כל מה שמתחת לנתניהו, אולי להעמדה למשפט, ואין הסכמה. עכשיו מי מכריע? אם אתה באמת יוצר שוויוניות של קואליציה ואופוזיציה, ונתניהו מינה את עצמו ליושב ראש של הזה, איך אתה תכריע? וזה עוד, יש כל כך הרבה סוגיות שעליהם ילחמו, שלא תהיה שם יכולת לזוז, זה תהיה ועדת חקירה תקועה. כן. פשוט תקועה, ולכן, אוקיי, זה לא וזה לא. האם יכולה להיות ועדת חקירה חיצונית, שלא קשורה לכנסת ישראל, אבל לא באה מהעולם של הבית משפט? זה מה שאורן מנסה לעשות. יכול להיות. יכול להיות שזה הכיוון וזה הפתרון, על מנת שיהיה את אמון הציבור, אבל מה זה הציבור? בסוף אלו שתומכים בוועדת חקירה ממלכתית, זה ציבור רחב, מאוד גדול, שכן נותן אמון שם במערכת המשפט, כי הוא מה לעשות שמאל, והם באו מהעדר הזה, השבט הזה של השמאל, אז האם הצעה כזו של לא זה ולא זה, ובוא נשים משהו חיצוני? אוקיי, תמיד זה יחזור להיות מה ההרכב העליון של מי שנמצא שם ומנהל את כל הוועדת חקירה הזו. ואנשים צבועים. זה צבוע בימין, זה צבוע בשמאל, זה צבוע ככה. אנשים יודעים מי הם יודעים מה הדעות שלהם. כן. לא יביאו איזה אחד שפרווה שאין לו שום דעה, זה לא קיים. ולכן אני לא יודע אם העסק הזה, לכן אני זוכר שאמרתי לך בתוך שיחתנו שיכול להיות שלא תהיה בכלל ועדת חקירה, והעסק הזה יזרום, והתחקירים של צה"ל, כל מה שקרה איתם, זה אירוע שיצטרך להימחק. אתה חושב שאפשר לעשות משהו עם זה? או שאנחנו עלולים באמת להיגרר? זה נשמע לי קטסטרופה. אם אנחנו נגיע למצב שאנשים לא ממצים את הדין, זה באמת מכל הכיוונים. זה יגיע למקום לא טוב. יכול להיות שאם יש שלטון אחר, ויכפה עלינו ועדת חקירה ממלכתית, שלטון מרכז שמאל כזה שבוודאי יוביל מהר מאוד לוועדת חקירה ממלכתית, והאופוזיציה שזה יהיה לצורך העניין הליכוד, לא שאני רואה את זה קורה בבחירות הזה, אני חושב אבל נגיד, נשחק את המשחק זה, שהם מצליחים באיזושהי דרך להגיע לזה, אז תהיה ועדת חקירה ממלכתית. שבה יוצא שהרצי זכאי לחלוטין. לא זכאי, אבל לא צריך לעמוד לדין. כן. כן, הוא לא זכאי, הוא כבר לא יכול לצאת, לא הוא ולא רונן בר, אפילו לא בוועדת חקירה ממלכתית. אבל למה הם כל כך רוצים? למה רונן בר והרצי כל כך תומכים? כי בעצם העונש המרבי יהיה את מה שהם כבר עשו, כן. שזה ללכת הביתה. אז הכל סבבה. לא ייגעו להם בהמשך החיים, בפנסיות, בזה. יכול להיות שיגידו איזה משהו שהם לא ישרתו באיזה תפקיד ציבורי, כנסת, משהו בעתיד. לא יודע אם זה יזיז למישהו. וזאת תהיה התוצאה. בוועדת חקירה ממלכתית, אין ספק שתערוף את ראשו של נתניהו. ואז הם יהיו מרוצים, כי כל השאר לא אכפת להם. הרי לא באמת אכפת להם איזה תחקירים יהיה בצבא ובשב"כ. זה, ועדת חקירה ממלכתית יש לה יעד מאוד ברור. כן. לערוף את ראשו של נתניהו, ולכן אין אמון של זה. אז יש בהחלט מצב שנעבור את האירוע הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל, גם בלי ועדת חקירה עליונה כזו. בלי אשמים שממצים את הדין? האשמים יהיו מה שהציבור... כן. וכמו שאמרתי, אם יהיה כבר משהו, זה אולי הורים שכולים, שיש להם ידע משפטי, שילכו ויצליחו לתבוע על רשלנות, ומכאן זה יכול להיות שהעסק הזה ייפתח בתקדים כזה או אחר, אני פחות מבין בעולם הזה של המשפט, אבל זה יכול להוביל לאירוע ש... אוקיי, אנחנו ממש לקראת סיום. המסר שאתה היית רוצה, שדווקא השבט שלך, שבט הימין, ייקח מהדברים בעצם שאתה פה מביע. מה היית רוצה שבעצם יהיה המסר? הייתי רוצה שני דברים, אם אני מסכם את הכל. אחד, שיבינו שהמזרח התיכון אומנם מתחדש, הרבה פעמים מתחדש בעשרות שנים האחרונות, אבל לא יהיה לעולם חדש. כלומר, טרוריסט יחליף טרוריסט. ג'ולני יחליף את אסד. הטרור הרדיקלי
הסוני מחליף את השיעי. טורקיה תחליף את איראן. וזה הסיפור שלנו. זה סיפור קשה. זה סיפור שאין לו הרבה אור בקצה המנהרה, ואנשים מחפשים תקווה. והרבה פעמים באו בטענות, אתה כזה יותר מדי לא נותן פה תקווה, כי אני כל הזמן, וכתבתי את זה עד הרגע שהפסקתי לכתוב ב-X, היה לי משפט שחזרתי, על הנצח נאכל חרב, כן. אמנם זה משפט שנאמר על כוחותינו נגד כוחותינו, אבל אני לוקח, אגב זה גם נכון, זה גם יישאר תמיד המחלוקות בחברה הישראלית, אבל זה בריא. מה שלא בריא זה להאמין שלא לנצח נאכל חרב, כי המזרח התיכון הופך להיות חדש, והכלכלה תנצח, והם יהיו מערביים, וכל הבולשיט הזה, ואז אתה מתעורר עוד פעם לשביעי באוקטובר. זה הסיפור. ולכן המסר האחד שנבין שהאירוע של עזה זה קטסטרופה שתתרחש עלינו. זה רק עניין של זמן. או רשות פלסטינית, שאני קורא לה רשות הטרור הפלסטינית, או חמאס. זה עתיד עזה. ואנשים שעשו קופה על דם החללים שלנו. לא יקום ולא יהיה. תאמין לי, אני אומר, זה קרמה, זה מהשמיים. זה המסר האחד. תבינו שלנצח נאכל חרב, כי אם אתה מבין שלנצח נאכל חרב, אתה תתכונן. תהיה תמיד ערני. תמיד מה שנקרא לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. איך? לנצח נאכל חרב. כן, כי זאת השכונה שלנו. חבר'ה, אי אפשר לשנות את הערבים. אי אפשר לשנות אותם. ואין מה לעשות, הם לא יהיו מערביים. אתה רואה איך ג'ולני טובח שם האנשים, וזה הברברים, כי אין מה לעשות. והפלסטינים אותו דבר. אגב, זה לא משנה, פתח, חמאס, זה same. ברור. זה מסר אחד. והמסר השני, הלוואי ויהיה לנו יכולת לבחור בימין ליברלי, שילחם כתף אל כתף עם האח שלו הדתי הציוני, הימין הדתי הציוני, ויוביל את נתניהו ואת הליכוד לצד הימני של המפה, אדמה והתיישבות. זה הביטחון שלנו. חזק, אני בטוח שיגידו המון, שמה שאתה מדבר עליו זה פייגלין, אבל נראה מה יגידו. אתה יודע, תשמע, לצד פייגלין צריך להיות דמות ביטחונית. פייגלין הוא אדם חושב, וזה... כן, הוא לא אדם אני מעריך צבא. אותו, אבל הקריזמה פחות, כן. ולכן הוא לא נבחר, ובסוף הוא גם אדם דתי, והוא צריך או מספר אחת בעדיפות, או במקרה הכי גרוע מספר 2, דמות ביטחונית, חזקה, כמו רפול, כן. שהיום אין לנו אותה. אני חושב גם שהעולם הגנרל, אתה יודע, ימי רק תביאו גנרל ונבחר בו והוא יהיה ראש הממשלה, זה נגמר. אנשים רואים כבר מבעד, ורוב הגנרלים שרוצים להיבחר בשל היותם אנשי צבא, זה כבר לא מוכר. אני לא בטוח. כן? אני לא בטוח שזה לא מוכר. כשאני ראיתי את גדי איזנקוט כאן, דיברתי איתו. כי איזנקוט זה דור המדבר הקלאסי. כן. אבל אם תראה, מה אתה אומר הציבור חושב על וינטר? כן, וינטר זה דוגמה בדיוק. אז וינטר בלי כיפה. נכון. לא בגלל משהו לא בסדר, שלא יבינו אותי. אני אומר, המפלגה העתידית הזאת, אם תהיה בכלל, היא צריכה להיות כתף לכתף ולעבוד ככה עם המפלגות הציוניות הדתיות. ממש, אחים לנשק, במובן הטוב של המילה, שהיום כבר אסור להגיד את המילה הזאת, אבל אני מתכוון לזה. ואין לנו את הימין הזה, ולכן כן, דמות ביטחונית וינטר כזה, ימין ליברל, זה הדבר שהכי הכי חשוב היום בבחירות הקרובות, וזה לא חשוב רק בגלל שאין, או בגלל שצריך לייצר את המפה השלמה, כי נתניהו זה אדם שצריך להוביל אותו למקומות האלה, להוביל אותו לימין האמיתי, להתיישבות, לאדמה, לדברים שהם לא כל כך שלו, ולכן צריך את הדברים האלה, והם ימשכו כבר את הליכוד למקומות הנכונים, ולכן צריך גם דמות ביטחונית, נגיד פייגלין כזה עובר אחוז חסימה, כן, צריך שם דמות ביטחונית, לא בגלל שאנחנו כל היום מתרפקים על הגנרלים,
אלא שיהיה בן אדם שיגיד את מה שהיה צריך להגיד לקבינט ולנתניהו ב-16 בינואר 24, שיטת פשיטות, הולכת לרסק אותך, אדוני ראש הממשלה, אל תקשיב להרצי, אל תקשיב למטה הכללי, אל תקשיב למפקד הפיקוד הזה, אך ורק כיבוש, תמרון, עד הכרעת החמאס. לא פשיטות ולא בטיח. ולכן צריך גם איזה גנרל ביטחוני, אם היה פייגלין כזה. כן. טוב, בסדר גמור. תודה רבה. רונן כהן, היה תענוג. ממש תודה. בבקשה.